אוקיי. בסדר? אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו מאוד שמחים לארח אתכם, גם מי שהצליח להגיע לכאן וגם מי שמצטרף אלינו מהזום בבית. אנחנו נתחיל בברכות. אני אזמין את פרופסור יאיר זיו, ראש החוג לייעוץ והתפתחות האדם, לברך. אחר כך אני אברך בשם צוות המחקר, ואחר כך אנחנו נתחיל בהרצאות. אז בבקשה, פרופסור יאיר זיו. טוב, קודם כל תודה רבה על ההזמנה ותודה למי שהגיע, וכמובן לאנשים יש בזום. אז שמי יאיר זיו, אני ראש החוג לייעוץ והתפתחות האדם, אחד נותני החסות ליום העיון הזה. אז אני רוצה קודם כל להודות לפרופסור מירי שרף על הארגון של יום העיון, ולפרופסור יובל פלגי ולפרופסור עמית שרירה. כן, דבר יותר חזק. כן, אז רגע, יש פה, ניקח את המיקרופון שנייה. אותי שמעת גדול? אוקיי, ידעתי שאותי שמעו. אז עכשיו בסדר? אז אני אודה עוד פעם לפרופסור מירי שרף, לפרופסור יובל פלגי, לפרופסור עמית שרירה, וכמובן למשרד החדשנות, המדע והטכנולוגיה, אמרתי נכון? כן? על החסות שהם נותנים לכנס הזה. כפי שאתם אולי יודעים, הכנס הזה היה אמור להתקיים לפני חצי שנה, ומאז קראו לנו כל מיני דברים שרק הופכים את הכנס הזה, הוא תמיד רלוונטי אצלנו בארץ, אבל הופכים אותו ליותר רלוונטי. חווינו אסון קשה וטראומות ממשיכות להיווצר במדינה שלנו, ובתוך הקונטקסט הזה יום עיון על העברה בין דורית של כאב ושל חוסן הוא מאוד מאוד משמעותי. זה משהו שמאפיין את החברה שלנו, גם הכאב אבל גם החוסן לאורך ההיסטוריה שלנו. אז בתוך הקונטקסט הזה חשוב מאוד שהכנס הזה מתקיים. אני גם שמח שהוא מתקיים אצלנו בפקולטה לחינוך ובחוג לייעוץ והתפתחות האדם, שבעצם חלק גדול מהמחקר בחוג שלנו עוסק בהעברות בין דוריות. כלומר זה חלק גדול מהמחקר, התפיסה ההתפתחותית שלנו עוסקת בתהליכים של העברה בין דורית. בתוך ההקשר הזה כמובן אנחנו עוסקים הרבה בכאב ובחוסן, בפגיעות ובהגנה. כל הדברים האלה תמיד באים ביחד, ואלה מרכיבים מאוד חשובים בתפיסה המחקרית שלנו כחלק מפקולטה לחינוך וכחלק מהחברה הישראלית בכללה. המחקר שאנחנו עושים והמחקר שאני מניח שיוצא כאן הוא לא מחקר שיכול למנוע טראומות. זה לא המטרה של המחקר הזה. טראומות כנראה לצערנו ימשיכו להתקיים בשכונה הקשה שבה אנחנו חיים, אבל מחקר כמו שלנו שכן עוסק בהבנה של חוסן והבנה של פגיעות ואולי בהתערבויות שעוסקות בכל הדברים בתהליכים האלה, כן יכול אולי לעזור במניעה של חלק מהתהליכים שמתרחשים בעקבות הטראומות. ואני חושב שאתם תשמעו הרצאות מאוד מאוד מעניינות בהקשרים האלה כאן, מאוד שונות אחת מהשנייה, לפחות לפי הכותרות. אז אני שוב רוצה להודות למארגנים ולנותני החסות ולמרצים הנפלאים שיש לכם פה. תודה רבה, ואני בטוח שיום מרתק ומעשיר. תודה. יאיר, לפני שאתה הולך, אתה תבדוק, קודם כל, אתם תגידו לי אם אותי שומעים עכשיו גם מהבית, כי אני מבינה שחלקכם לא שומעים, האם אותי שומעים כרגע טוב? כן, כן. טוב, תגידו לי אם גם מהבית, מישהו יכול להגיב? בזום? כן, שומעים טוב. שומעים טוב, טוב, אז אוקיי, אז כל מי שמדבר צריך להגיע לעוצמות. לא, אותך שומעים חזק, אחרים. מעולה, יופי, אתם רואים, אני בכלל בלי רמקול. אז תודה רבה לפרופסור יאיר זיו, ואנחנו, יש אפשרות להגביר כשמדברים את
למרות שאנחנו שמענו אותך טוב, אבל מהבית הם אמרו שהם לא שומעים. אז כן, אז תסתכל אם אפשר פה טיפה להגביר אחר כך, אותי ישמעו אני מניחה. כן, אני אדבר ואתה זה. אז אני שמחה לפתוח את יום העיון, אני אפתח אותו בברכה. ימים קשים וכואבים עוברים על כולנו, ואני מעריכה שבמשפחות של שורדי שואה האתגר לא רק יכול, אלא הוא כנראה גם משמעותי יותר וקשה יותר. העבר המכביד והזיכרונות הכואבים מתעוררים ועלולים לפצוע שוב. אנחנו ניגע ביום העיון הזה בכאב, אבל אני מתבונן לא מעט גם בחוסן ובסיפורי החיים מעוררי ההשראה של שורדי השואה והצאצאים שלהם. אני באמת יכולה להגיד לכם מעוררי השראה, אתם תשמעו אחר כך גם גמרנו לתמלל את כולם, אבל גם מתוך מה שתמללנו היה מאוד מאוד קשה לבחור מה להציג פה. זה ריגש עד מאוד, ובאמת אם צריכים להציע עוד דמויות לגיבורים בלי פרס עם פרס, אז יש לי פה כמה המלצות. יום העיון, כפי שאתם יודעים, הוא נערך בחסות משרד המדע. אנחנו קיבלנו מענק מחקר ואנחנו מאוד מודים להם על המענק, ושיתוף פעולה מחקרי בין אוניברסיטת חיפה ובין אוניברסיטת בר אילן, פרופסור עמית שרירה מאוניברסיטת בר אילן ופרופסור יובל פלגי מהחוג לגרונטולוגיה ואני מהחוג לייעוץ והתפתחות האדם. אני רוצה להודות לכל האנשים שהשתתפו במחקר, שפתחו בפנינו גם את הבתים, גם את הלב בתקופת הקורונה המאתגרת. המחקר הזה הוא מחקר ככה שנפרס על פני שנים, וחלקו איתנו את המחשבות, את הרגשות ואת התובנות שלהם. תודה באמת גם לפקולטה שסייעה לנו פה בכיבוד המפנק, גם לחוג שסייע לנו אפילו בכיבוד המפנק. תודה באמת לפרופסור יאיר זיו, למזכירות החוג, לנדב שהוא יהיה פה. אני חייבתי אותו, השבעתי אותו שהוא המלאך המושיע שלנו, וכל תקלה תהיה עד סוף העיון. ושוב תודה גם לכל עוזרי המחקר, כשאני אציג את המצגת שלי אז אני אודה עליהם, אבל באמת הרבה עוזרי מחקר היו פה מעורבים. אני אתחיל במה שיהודה עמיחי כתב. הוא אמר שכשאדם מת אומרים עליו נאסף אל אבותיו. כל זמן שהוא חי אבותיו נאספים בו. כל תא ותא בגופו ובנפשו הוא נציג של אחד מרבבות אבותיו מתחילת כל הדורות. במחקר הזה אנחנו ניסינו ללמוד ולחקור שורדי ושורדות שואה, את הבנים ואת הבנות שלהם, את הנכדים והנכדות שלהם. אומנם לא תחילת כל הדורות, אבל אין ספק שהדור הראשון נושא עמו גם את הזיכרונות, ויותר מאשר הזיכרונות של דורות קודמים, או כמו שהיטיב יהודה עמיחי לתאר ולכתוב בשיר אחר, וכל הזמן רצים שליחים הלוך ושוב אל ילדותי, כדי להביא משם דברים שהשארתי אותם או שכחתי, כמו מבית שעומד להיהרס, או כמו רובינזון קרוזו מן האונייה השוקעת לאט אל האי, כך אני מוציא מילדותי דברים וזיכרונות להמשך חיי. גם, אני לא בטוחה שכולכם קראתם את הספרים של ג'יי.קיי רולינג, שחיברה את סדרת הספרים של הארי פוטר, אבל היא אומנם לא התנסתה בימי השואה, אבל ההיסטוריה הלא פשוטה שלה, היא ממש מתארת שהיא דחפה אותה, והיא אמרה ששפל המדרגה הפכה להיות הבסיס המוצק שעליו בניתי את חיי מחדש. אני חושבת שאנחנו רואים את זה פה אצל הרבה מאוד שורדי שואה. באופן מעורר השתאות גם משתתפי המחקר, גם לאחר באמת הרס ואובדנים רבים שבהם התנסו, הם הקימו משפחות, ביססו לעצמם חיים מספקים ומלאי אור, מתוך החשיכה והכאב שלהם הם נחשפו. פעמים רבות זה ממש נראה כמו נס מופלא, כפי שבכל פעם אני אצטט לכם את המשוררת הפולניה, אני לא בטוחה שאני מבטאת את זה טוב בפולנית, אבל אני מדברת על ויספאבה שיברוסקה, אז אם אני לא מבטאת נכון אז כל הפולנים פה יוכלו לתקן יותר טוב. אהבה גדולה אינה זקוקה להנמקות,
היא כמו עץ קטן שלא ברור איך צמח על מדרון סלעי, במה הוא נאחז, מניין הוא יונק את לשדו, מהו הנס שמצמיח את עליו הירוקים. אבל הוא קיים ועוטה ירוק, נראה איפה שמצא את מה שהכרחי לחייו. נראה ששורדי השואה וצאצאיהם מצאו את מה שהכרחי לחייהם, וביום העיון הזה אנחנו ניתן לכם הצצה וטיפים לגבי זה. אז אני רוצה לאחל לכם יום עיון מעניין ומרתק. אולי אני אגיד לכם עוד איזה משהו מחיים גורי. אני מבטיחה לכם שאתם לא תצאו פה, אני מקווה, אני לא מבטיחה, שאנחנו לא נצא פה שקופים, אלא אני מקווה שנצא סקופים, אז אני אביא לכם קצת דברי נחמה של חיים גורי, יהיה טוב, אני מבטיח. בוא קצת שקט, בוא קצת שיעמום, כן, לא היה מזיק לנו, מגיע לך, הכל כל כך צועק פה, לא גמור. מה שלומך? שואלים אותי ברחוב, אנשים למיניהם. שלומי כשלום עמי, אני משיב להם. ואז פולטים ממנה לחץ קצרה, כשותפים לעת צרה. יהיה טוב, אני מבטיח, יש סודו של המשיח. אז אני באמת מקווה, אני לא יודעת מה יהיה, אם יהיה טוב, ואני אין לי גם תקשור ישיר עם המשיח, יש כנראה אחרים במדינה שיש להם, הקווים לא מחוברים, אבל כן, אנחנו נעשה הכל שיהיה יום עיון מרתק ומעניין, ואני מאחלת לכולנו שבאמת נשתקע בזמן הזה בדברים שככה יעשו לנו אסקפיזם וגם למידה. אז פרופסור יובל פלגי, בבקשה. אנחנו נשאיר את השאלות, אם יהיה זמן זה יהיה בסוף כל הצגה, אם לא נשאיר לסוף, ואני כבר אומרת אם יהיו פה יותר שאלות גם מהבית, אנחנו מקסימום נעשה מפגש זום, הקט המומחים או מה שלא יהיה, ואנחנו כן נאפשר לשאול, כי אנחנו אנשים התפנו, התארגנו, אני מתארת לעצמי שבאיזשהו שלב כבר ירצו ככה לזוז לבתים, אז אנחנו נראה איך זה יתארגן, אם יהיה זמן, ככל שיהיה זמן אנחנו נענה על שאלות. אני חושב שלא רואים את זה. כן, רואים גם, לא אבל. שותים. יש לך את הקליקר? לא, זה אני אסתדר, אני צריך לראות את עובד, ואני מקווה ששומעים אותי. שומעים פה בחדר, שומעים אותי טוב? טוב, אז אני אנסה להתחיל עם החלק הזה ששומעים אותי טוב, ומפה ננסה להתקדם הלאה, זה כבר יעשה איזשהו צעד. בעצם מה שאני אדבר עכשיו זה על איזשהו ניתוח ראשוני של הממצאים שלנו. יש בניתוח הזה משהו שאני מאוד אוהב, כי הוא לא מייצג את מה שבדרך כלל אנחנו מציגים במחקרים. כלומר, אני מציג בצורה מאוד רחבה, באיזו תמונת על, איזושהי אפשרות להסתכל על הממצאים שלנו, מה שאחרי זה בדרך כלל במחקרים חותכים את זה ולוקחים את המקומות היותר יפים ויותר מעניינים, אבל דווקא פה יש איזה ניסיון לעשות איזה מבט על הממצאים שלנו, ודרך זה להבין משהו על הנושא ועל הרעיונות האלה של העברה הבין-דורית. והמחקר הזה, מה שאני מציג כאן, הוא בעצם בודק את ההבדלים בין הניצולים והמשפחות שלהם, ואני משווה בין מי שלא סובל מפוסט-טראומה, בין מי שסובל מפוסט-טראומה, ובין מי שסובל מטראומה מורכבת. כלומר, כל מה שאנחנו מסתכלים זה רק על ניצולי השואה והמשפחות שלהם, לא על קבוצת השוואה. הסיבה שלא התייחסנו לקבוצת ההשוואה זה בגלל גודל מדגם, יכול להיות שעוד חלק מהדברים נוכל לעשות בהמשך, אבל כרגע בהסתכלות הראשונית רצינו לעשות איזה זום אין, ולהסתכל על הקבוצה הזאת של ניצולי השואה, ולנסות לראות אם אנחנו מצליחים להבין משהו, האם יש הבדלים בין משפחות של ניצולי שואה מבחינת העברה הבין-דורית, אצל כאלה שההורים שלהם סובלים מטראומה, מ-PTSD, אני תכף אסביר יותר, לבין כאלה
ההורים סובלים מקומפלקס טראומה, לבין כאלה שלא סובלים לא מזה ולא מזה. אז זה בגדול הדבר שאני הולך להציג ולהסביר אותו. ואם נגיד ככה כמה מילים על ההיסטוריה של המחקר של טראומה ומחקר השואה, בעצם אפשר לראות שיש איזושהי מערכת יחסים בין המחקר של ניצולי השואה לבין המחקר של הטראומה, שהיא לא תמיד עובדת בד בבד. בעצם ההבחנה הזאת של פוסט-טראומה היא הבחנה שהתחילו להשתמש בה רק ב-1980, עם היציאה של המדריך ההבחנות הפסיכיאטרי, ה-DSM-3 ב-1980, ועד אז לא הייתה את ההבחנה הזאת, היו הבחנות אחרות, אבל לא הייתה הבחנה של פוסט-טראומה. כמו שאנחנו יודעים, ניצולי השואה היו הרבה שנים מסוף המלחמה ועד 1980, ומשהו היה צריך לעשות. אז באמת נידרלנד היה הראשון שדיבר על סינדרום ניצולי השואה, והוא באמת תיאר סדרה של סימפטומים של חרדה ודיכאון וכן הלאה, שהם מאפיינים את ניצולי השואה. וברגע מה שעשיתי לא בסדר, נראה מה עשיתי לא בסדר. בגדול, הנה, בסדר, בקטן אתה מעביר קדימה, בקטן, בגדול זה אוקיי. אז באמת מה שאנחנו יכולים לראות זה שה-DSM ברגע שהוא נכנס בשנת 1980, בעצם הוא נתן את האפשרות לתת הבחנה של פוסט-טראומה. אבל מה שקרה זה שהרבה מהניצולי שואה היה צריך עכשיו להתחיל להגדיר אותם, והייתה הרגשה שההבחנה הזאת היא לא מספיקה, היא לא מסבירה את העוצמה של הטראומה שעברו ניצולי השואה, כי היא השתמשה באיזה כלים אולי לא מותאמים. באמת, אם אנחנו נסתכל על המושג הזה של פוסט-טראומה, ואני אגיד איזה מילה או שתיים עליו לפני שנמשיך הלאה, זה מושג שבא, זהו, כן, אתם רואים מה שאני רואה פה לפניי, אז זה טוב, אני פשוט רוצה לראות שאני עוקב נכון. אז המושג הזה, הוא בא בעצם לתאר קבוצה של סימפטומים. היה מי שטען שזה בעצם הבחנה שנוצרה במיוחד ליוצאי וייטנאם, אחרי מלחמת וייטנאם, שהיא מאפשרת מצד אחד, משהו מאוד חריג בתוך ה-DSM, מצד אחד לתאר סימפטומים של חרדה ודיכאון ועוד כמה סימפטומים ייחודיים שמאפיינים אנשים שעברו אירועים קשים וסובלים מהסימפטומים האלה, כמו פלשבקים ודברים אחרים, אבל לא רצו שיהיה לזה את הסטיגמה, כדי שהאנשים שעברו את וייטנאם לא יאובחנו כאנשים שהם חולי נפש. ומה שמייחד את ההבחנה הזאת זה שזו הבחנה ייחודית שבה גם מישהו שהיה בריא לפני זה יכול לסבול לפי ההגדרה מההבחנה הזאת של פוסט-טראומה. וניסיון באמת להכניס את ניצולי השואה להבחנה הזאת יצר מורכבות, ואם אנחנו נסתכל אפשר לראות במחקרים באדום, שוב פעם זה מחקרים יותר ישנים, אני אגיד איזה מילה על זה אחרי זה, אבל מה שאפשר לראות שבמחקרים באדום, שזה מחקרים שנעשו על אוכלוסיות קליניות, תראו את האחוזים של האנשים שדווחו כסובלים מפוסט-טראומה. אם באוכלוסייה הכללית יש בין 5-7%, באוכלוסיות הקליניות של ניצולי השואה יש אחוזים מטורפים, וזה יצר הרבה מאוד בעיות עם ההבחנה. אם נסתכל במחקרים הכחולים, שזה מחקרים שנעשו בקהילה, אנחנו רואים עדיין זה יותר נמוך, אבל עדיין זה מאוד גבוה, ותנסו לזכור את המספרים האלה שיש פה של 22, 24, כי אנחנו עוד נגיע לזה במחקר שלנו, ונתייחס לדבר הזה גם. אני אגיד עכשיו איזושהי מילה על טראומה מורכבת.
ג'ודית הרמן, שהציעה ב-92, כבר לפני 30 שנה, את המושג הזה של קומפלקס טראומה. ולמרות שיש הרבה מאוד כתיבה שנעשית, בעיקר כתיבה קלינית, שמשתמשת במושג, ויש הרבה מאוד שימוש במינוח הזה בעבודה הקלינית של קלינאים, המושג הזה לא הצליח לגמרי להיכנס לאורך הרבה מאוד שנים לתוך ספרי ההבחנות, ה-DSM וה-ICD, ובעצם ל-DSM עד היום לא הכניסו את המושג הזה, מה שכן, ואני תכף אגיד איזה מילה עליו, אבל מה שכן, המושג הזה, חלקים ממנו נכנסו ל-DSM דרך הקריטריון D של ה-DSM, שעוסק בתפיסות שליליות וקוגניציות ומצב רוח, ושם משהו מזה נכנס. לעומת זאת ב-ICD, שזה ההבדלים, ה-DSM זה המדריך שמושפע מהאמריקאים, וה-ICD זה מהאירופאים יותר. אז זה עיקר, יש עוד הבדלים, אבל זה ככה בגדול ההבדלים בין שני המדריכים. ב-ICD בשנת 2013 הכניסו את ההצעה, וזה נכנס הבחנה קיימת, ובאמת אחד הדברים שאנחנו יכולים לראות שהייחוד של הקומפלקס טראומה, כפי שהוא מופיע בהבחנה, זה שהוא מניח שיש פה איזה שהם מרכיבים דמויי תכונת אישיות, שבהם הטראומה השפיעה על האישיות של האדם, וההנחה הייתה, לפי הכתיבה של ג'ודית הרמן וגם מי שעובד עם זה אחרי זה, שבסופו של דבר אנשים שעוברים טראומה בגיל צעיר, מה שקורה להם זה משפיע על האישיות שלהם. יחד עם זה, ב-ICD הם אמרו גם אירוע אחד יכול להוביל בסופו של דבר למצב של קומפלקס טראומה, וכדי שיהיה את הקומפלקס טראומה צריך לענות לקריטריונים של ה-PTSD, של ההבחנה של הפוסט טראומה, כי בלי פוסט טראומה רק קומפלקס טראומה זה כנראה משהו אישיותי יותר, זאת המחשבה. אז פה אתם יכולים לראות את ההבחנה לפי ה-ICD, אני לא אעבור עליה בצורה מפורטת, אבל אם אפשר לראות המרכיבים העיקריים שיש, אפשר לראות אותם בחצי התחתון, שיש affect dysregulation, יש negative self-concept, ויש interpersonal performance, זאת אומרת, יש שלושה אשכולות מרכזיים שמאפיינים את הדבר הזה, ואנחנו בעצם נתקדם כרגע וננסה לדבר על הרעיונות האלה של הקומפלקס טראומה. אז בואו בניצולי שואה. אז בעצם יש איזשהו רעש. ישקיטו את זה, מי שמדבר בזום אז תשימו לב. יש מחקר לא מועט לא, בסדר. יש מישהו ממי שצופה מהבית שהמיקרופון שלו פתוח, אז תסגרו בבקשה. אני אסגור בעצמי, אני רגע לראות אם אני אצליח להשתיק. תמשיך. בלי שאת לא משתיקה גם את הזה שלי, כי אז לא ישמע את מה שאני אומר. אז צריך לשים לב גם לזה. אבל הנה, כרגע זה שקט, אז נראה לי בסדר. אז יש מחקר לא מועט שמראה שניצולי השואה סובלים באחוזים, כמו שראינו קודם, לא מועטים מסימפטומים ואפילו מרמה קלינית של פוסט-טראומה, וגם כשבודקים את העניין של העברה הבין-דורית, מה שמגלים זה שגם הדור השני וגם הדור השלישי, בחלק מהמחקרים נמצא שהם סובלים מפוסט-טראומה. לעומת זאת יש מחלוקת לא פשוטה, כי יש קבוצה של מחקרים שטוענת ואומרת, יש בדור הראשון אחוז גבוה של פוסט-טראומה, אבל הפוסט-טראומה הזאת וההשלכות שלה לא עוברות לדור השני ולדור השלישי. והפערים האלה הביאו לזה שבעצם התחיל להיעשות מחקר שאומר העברה היא לא תמיד רק דרך סימפטומים פוסט-טראומטיים, יש עוד דברים שיכול להיות שהם משפיעים.
ובמחקר הזה חלק ממה שאנחנו מנסים לעשות זה בדיוק להסתכל על הרעיונות האלה, כלומר לבדוק את שלושת הקבוצות, האם אנשים שיש להם בדור הראשון הניצולים סובלים מפוסט טראומה או קומפלקס טראומה, האם הם מעבירים יותר דברים מסוימים לדור השני והשלישי או שלא. ותכף תראו שהתשובה היא מורכבת, כי אנחנו נשתמש פה הרבה פעמים, אני אזכיר את זה, את המינוח של פרופסור דוב שמוטקין, של עמידות כללית ופגיעות ספציפית, וזה יהיה איזה שם קוד להסביר משהו על הדברים. אני אגיד רק עוד מילה לגבי החסר, לא נעשה עד היום מחקר על קומפלקס טראומה בהקשר הזה של ניצולי שואה, כמה שזה הוזכר הרבה בספרות הקלינית, בצורה מסודרת וגדולה לא נעשה, וחלק מהבעיה זה שצריך כמויות גדולות, כי האחוזים הם נמוכים של הקומפלקס, אבל אנחנו פה מציגים ומראים את הדברים האלה. אני אגיד איזה מילה על מי זה ניצולי השואה, מי זה הדור השני לשואה ומי זה הדור השלישי. לכאורה זה נשמע שאלה מאוד פשוטה וברורה, המון פוליטיקה סביב זה והרבה מורכבות סביב זה. מי שמכיר את ההיסטוריה יודע שאחרי המלחמה עלו לארץ בערך 500,000 ניצולי שואה, אבל אם בודקים את זה עלו הרבה יותר לאורך השנים, או נוצרו הרבה יותר ניצולי שואה. שאני אומר נוצרו, הכוונה לא שנולדו אחרי השואה ניצולי שואה, אלא חלק מזה זה העלייה מברית המועצות לשעבר, שהביאה קבוצה באוכלוסייה מאוד גדולה, וחלק נוסף זה גם שינוי בקריטריונים של מי מוגדר כניצול שואה. למשל, אנשים שהיו בהיריון בזמן השואה, כלומר אפילו אם הם נולדו אחרי השואה, מוגדרים היום כניצולי שואה לפי ההגדרות. היום גם אנשים מצפון אפריקה מוגדרים כניצולי שואה, וזה יוצר הרבה מאוד בעיות מתודולוגיות ומחקריות. במחקר הזה אנחנו כן ניסינו להקפיד יותר על זה שאנחנו ניקח אנשים שהם יוצאי אירופה לצורך המשימה הזאת. מסמנים לי שאני צריך להתקדם, אז אני כרגע אתחיל להתקדם קצת יותר מהר, אבל אפשר להבין מזה שהמורכבות היא פה גדולה. אז בואו נראה באמת מה אנחנו הולכים לבדוק פה. אז אנחנו רוצים לראות האם יש הבדלים במגוון תחומים לאורך 3 דורות של בני אותה משפחה. זה מאוד חשוב, זה אנשים מאותה משפחה שבדקנו דור ראשון, דור שני ודור שלישי, והניצולים הם בעלי רמות שונות של החוויה הטראומטית. כמו שאמרתי כמה פעמים, יש אנשים שלא עונים לקריטריון של פוסט טראומה או קומפלקס, ויש אנשים עם פוסט טראומה ויש אנשים עם קומפלקס פוסט טראומה, ואנחנו בודקים איך זה השפיע על הילדים ועל הנכדים. אז רק כמה מילים על האוכלוסייה שלנו. אפשר לראות שהדור הראשון של הניצולים בעמודה הראשונה הם ילידי 1933, בממוצע בני 89, מאוד מבוגרים, וחצי מהם, קצת יותר מחצי, הם נשים, 40% בערך הם נשואים, ו66% מהשכלה של תיכון ומעלה, כן, השכלה תיכונית ומעלה. אפשר לראות לגבי הדור השני שרובם, הממוצע שלנו גיל 62, בדור השלישי זה גיל 32 כבר, יש קצת יותר נשים עם העלייה בדורות, נשים יותר משתפות פעולה עם מחקרים, ולכן כנראה יש את ההטיה הזאת. המצב המשפחתי, אפשר לראות שהדור השני יש אחוז גבוה יותר של נשואים. הסיבה היא זה שבדור הראשון יש הרבה אלמנים, ובדור השלישי יש הרבה כאלה שעוד לא התחתנו, ההורים לא מספיק לחצו שם. אז זה מה שאפשר לראות, ויש גם קצת עלייה בדור השני והשלישי ברמת ההשכלה, זה אפשר לראות. היה לנו 201 שלשות של משפחות כאלה, ואני עכשיו אציג מהר, אבל את הרעיונות המרכזיים. אנחנו בדקנו בעצם 5 קבוצות של סימפטומים, אני לא אכנס ספציפית לכל הסימפטומים, אבל הקבוצה הראשונה זה סימפטומים שליליים פסיכיאטריים ופסיכולוגיים, כמו דיכאון, חרדה, בדידות. הקבוצה השנייה זה מדדים של צמיחה פסיכולוגית, שזה פוסט טראומה ועמידות,
למשל צמיחה פוסט-טראומטית, עמידות וכן הלאה. אחרי זה תמיכה חברתית, כמו תמיכת משפחה, אחרים משמעותיים, עמידות קהילתית וכן הלאה. התקשרות והתנהגויות הוריות, כמו התקשרות לא מאורגנת, אשמה, אוטונומיה וקבלה, ומעורבות משפחתית בדורות השני והשלישי, שבהם דיברנו על, בדקנו הגנה על ההורים, המשכיות של המשפחה וכדומה. אז בואו נתחיל לראות תוצאות עבור הדור הראשון. מה שאפשר לראות פה בעמודות השונות, אנחנו יכולים לראות שבצבע הירוק משהו קרה. מה עושים כדי לצאת מזה? זה אסקייפ אולי? לא? אוי, זה לא נותן לי להגיע לזה. בסדר, משהו פה קורה, אני לא יודע מה זה, אבל בסדר. מה שאנחנו יכולים לראות לגבי הסימפטומים הפסיכיאטריים והפסיכולוגיים, אנחנו יכולים לראות לא, זה מופיע, אני לא יודע. זה תכף שנייה, אני תראי אם את מצליחה לסגר את זה, תוך כדי, אבל בסדר, אני אמשיך בינתיים עם זה ואני אספר לכם את כל מה שאתם לא רואים. אבל מה שאפשר לראות בצבע הירוק זה ניצולי שואה שהם קומפלקס טראומה, ואפשר לראות שהם ברוב הדברים הכי גבוהים. עם זאת, זה לא יצא מובהק בגלל שהקבוצה קטנה יחסית, ועיקר מה שאנחנו רואים זה שהקבוצה של אלה בלי הטראומה והקומפלקס טראומה שונה בכל המדדים משתי הקבוצות האחרות או רק מהקבוצה השנייה. ה-PTSD שונה בכל המדדים, בחשיפה טראומטית יש להם האנשים עם הקומפלקס והטראומה, ב-PTSD יש להם יותר חשיפה טראומטית, יותר בעיות רפואיות, יותר בעיות בזיכרון, יותר זיכרון וכן הלאה וכן הלאה. אם אנחנו נעבור עכשיו לצמיחה פוסט-טראומטית, מה שאפשר לראות פה בצבע האדום, שמי שצומח הכי הרבה מבחינה פוסט-טראומטית במדדים האלה, תראו יש חלק שלא יצאו מובהקים, אבל במדדים שבדקנו של צמיחה פוסט-טראומטית, של צמיחת הזדקנות, של רזיליאנס, אז אנחנו יכולים לראות שאנשים עם PTSD הם אלה שצמחו הכי הרבה. אחד ההסברים שאנחנו יכולים לתת לזה, למה? מי שאין לו פוסט-טראומה אין לו כל כך ממה לצמוח במובן הזה, כלומר צריך טראומה כדי לצמוח ממנה. אז מי שעבר יחסית בצורה יותר טובה ויותר בריאה הוא פחות צומח. מי שיש לו קומפלקס הוא בדרך כלל יותר פגוע ולכן הוא פחות צומח, ואנחנו צריכים איזו מידה מסוימת של סימפטומים טראומטיים כדי שאפשר יהיה לצמוח מזה, אבל זה נמצא שהוא אכן מעניין, זה ההסבר כנראה שאנחנו יכולים לתת לדבר הזה. לגבי תמיכה חברתית, אנחנו רואים שוב פעם שהאנשים שהיה להם תמיכה חברתית של חברים הם האנשים שבאמת היו עם הרמה הגבוהה יותר, כנראה שזה קשור, התמיכה החברתית, גם לצמיחה הפוסט-טראומטית, כלומר הם הצליחו להשיג יותר קשרים חברתיים וזה החלק מהצמיחה שלהם. כשאנחנו בודקים הבדלים בהתקשרות, אני לא אכנס פה לכל ההבדלים, אבל אפשר שוב פעם לראות מאוד חזק את הצבע הירוק ששולט, למרות שרוב ההבדלים, כמו שאפשר לראות, הם בין הקבוצה של היעדר טראומה לבין שתי הקבוצות האחרות, ויש רק מעט מקומות שבהם אנחנו רואים הבדלים בכלל בין הקבוצה של הטראומה והקומפלקס טראומה. אם נעבור לדור השני, אז שוב פעם, אנחנו רואים גם פה דברים די דומים, אבל מה שאתם תראו פה, פשוט שיש הרבה פחות דברים מובהקים, שיצאו מובהקים. פה בסימפטומים הפסיכיאטריים, יש לנו רק מי שהיה בדור השני עם קומפלקס, זה ניבא יותר את הדברים האלה, ומי שהיה יותר בודד, מי שהיה ראה יותר בדידות בדור השני, זה היה אנשים שההורים שלהם סבלו מקומפלקס. אז זה אנחנו רואים יחסית פחות, אני עובר יחסית מהר על הדברים, בצמיחה אנחנו רואים רק בתחום אחד שיש את הצמיחה, וזה שוב פעם אצל
אלו שההורים שלהם היו עם פוסט-טראומה, אצלם הייתה יותר צמיחה. בהיבט החברתי אנחנו רואים שיש הבדל בין הקבוצה של הטראומה לבין הקבוצה של היעדר טראומה בעמידות הקהילתית. אם אנחנו נעבור להתקשרות והמדדים של ההתקשרות, אנחנו רואים יותר בהתנהגות הורית, הבדלים שאלה עם הקומפלקס היה להם התנהגות הורית פחות טובה, כלומר הדור השני מהתנהגות הורית פחות טובה היו אלה שההורים שלהם היה להם קומפלקס PTSD. ואם אנחנו מגיעים למעורבות משפחתית, אנחנו רואים פה גם שאלה עם הטראומה, עם הפוסט-טראומה, אצלם היה את ההבדלים מקבוצת הביקורת, זה ניצולי השואה בלי הטראומה, שהם היו שונים בהגנה, פיצוי וכן הלאה על בני המשפחה. בדור השלישי, מה שאנחנו רואים, שוב פעם, א', ממשיכה העברה גם לדור השלישי, כלומר אנחנו רואים הבדלים לאנשים שהסבים שלהם היו ניצולי שואה, הם מראים יותר סימפטומים פוסט-טראומטיים, יותר סימפטומים של קומפלקס, יותר סימפטומים של תפיסות שליליות, כן, מיינד הרם. אנחנו רואים שאצל אנשים שהסבים שלהם היה להם פוסט-PTSD, אז הם מראים בעצמם יותר צמיחה בדור השלישי. אנחנו לא מצאנו הבדלים לגבי תמיכה חברתית, לא מצאנו הבדלים לגבי התקשרות, ולגבי המעורבות המשפחתית מצאנו רק בפיצוי על ההורים, כלומר אנשים שהסבים שלהם היו עם PTSD, הראו נטייה יותר לפצות בקשר על ההורים שלהם. אז אני בכמה מילים אסכם את הדברים, היה המון אינפורמציה, ואני אנסה להגיד כמה דברים כלליים. אז א', אנחנו רואים שההשפעות של השואה חזקות יותר בדור הניצולים ופוחתות עם העבר הדורות. כלומר, הבשורה הטובה ככל שעוברים הדורות, המצב משתפר. באופן כללי אפשר לראות שיש עמידות כללית ופגיעות ספציפית, והעמידות מתחזקת עם הדורות. כלומר, ככל שאנחנו עוברים לדורות השני והשלישי, יש יותר מדדים שבהם אנחנו רואים עמידות ואין הבדלים בין אלה שהמשפחות אצל הניצולים, אלה שההורים או הסבים היו ניצולי שואה או עם קומפלקס לבין קבוצת הביקורת. ואנחנו רואים גם משהו שהעברה היא לא טורית בהכרח, כלומר במקרים מסוימים אנחנו רואים שבדור השני אין משהו והוא מופיע בדור השלישי, וגם זה מעניין כי אנחנו מבינים מזה שהעברה היא הרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו חושבים. אנחנו רואים שהפוסט-טראומה הייתה מאוד קשורה לפגיעות מאוד גדולה בדור הראשון, צמיחה, מה שדיברנו, מופיעה בעיקר אצל אלה שסובלים מטראומה, ופוסט-טראומה מורכבת אצל הניצולים קשורה לפגיעות, להעברה בין דורית יותר גדולה לדור השני, בעיקר בהקשר של קשרים ראשונים, של ההתקשרות ושל קשר הורי ילד, וגם של התנהגות הורית ומעורבות משפחתית. שם ראינו את זה יחסית חזק, את ההבדלים בין קומפלקס לבין טראומה. ברוב המקרים ההבדלים בין טראומה מורחבת לטראומה לא היו מובהקים, אבל הדפוסים הראו שצריך להמשיך לחקור, וייתכן שאחת הסיבות, כמו שראיתם, היה הבדלים בעמודות, אבל לא הייתה מובהקות, כי לא היה מספיק נבדקים שסבלו מקומפלקס טראומה. זה לא שלא היה מספיק, היה הרבה מדי, אבל זה למטרות סטטיסטיות לא הספיק. הצמיחה, דיברנו על זה, לדור השלישי יש העברה מועטה יחסית, ועיקר הפגיעות היא בקרב אלה שהסבים שלהם סבלו מטראומה, אז אנחנו כן רואים פחות עם הקומפלקס, ומה שצריך כן להגיד מבחינת מגבלות המחקר, אז א', כמות נמוכה של נבדקים שסובלים מטראומה מורכבת, זה הקשה במציאת מובהקות, וקושי שלא, בגלל זה לא הצגנו את זה, של מציאת מספיק נבדקים לקבוצת הביקורת, וזה בהחלט המוגבלויות של המחקר. אני מקווה שעמדתי בזמן בסדר יחסית, קצת קראתי לא נורא, אז שאלות עכשיו או בסוף? בסוף אנחנו נעשה כי אז עמית עכשיו? תכתבו לכם מקסימום, כי אני פשוט מנסה לעמוד בזמנים. אז אם יש שאלות נשאל אותם בסוף. אני רוצה להזמין את פרופסור עמית שרירא, אני לא אגיד את השם של החוג, הוא יגיד כי אני מטעה, מבר אילן.
טוב, שלום לכולם. מי יותר חזק? כן, אני מתחמם. אז אני מאוניברסיטת בר אילן, מהמחלקה למדעי חברה ובריאות. אני בהכשרה שלי פסיכולוג קליני, בדומה ליובל, אבל בשנים האחרונות אני נכנסתי יותר ויותר לתחום של המחקר שמחבר בין הפסיכולוגיה והביולוגיה. ההרצאה שלי תהיה יותר בהיבט של הגנטיקה והאפיגנטיקה של העברה בין-דורית, וזה תחום מרתק שבשנים האחרונות התחילו להבין שהוא יכול להיות איזשהו מנגנון שמסביר כיצד מתרחשת העברה בין-דורית לא רק ברמה הפסיכולוגית הנפשית, אלא ממש ברמה הביולוגית פיזית. אני בחרתי להתחיל עם שקופית שיצרתי בעצמי. יש לי גם רקע בתולדות האומנות והאומנות, אז אני גם מתחבר לחלק האומנותי, וביקשתי מתוכנה של בינה מלאכותית, יש עכשיו הרבה מאוד תוכנות כאלה באינטרנט, לעשות החלאה בין פסי רכבת ו-DNA, וזה מה שזה יצר, כן? פסי רכבת ו-DNA. זאת אומרת, החיבור בין פסי רכבת ו-DNA, אני חושב, מסמל את האופן שבו החוויות, ההתנסויות של הטראומה של השואה, יכולות לבוא לידי ביטוי ממש בגנטיקה, ואולי על ידי כך לעבור לדורות הבאים. התהליכים שעברו ניצולי השואה, החשיפה שהם עברו, לא שינתה את ה-DNA שלהם. את ה-DNA קשה מאוד לשנות, כן? ה-DNA משתנה כשיש מוטציות, קרינה וכדומה, אבל יש תהליכים של הסביבה שיכולה להשפיע על ההפעלה של ה-DNA. ה-DNA תמיד קיים, אבל הוא יכול להיות פעיל, והוא יכול להיות לא פעיל, יכול לישון ויכול להיות ער. כשהוא ער, אז הוא יוצר חלבונים, והוא עושה את העבודה שלו. וכשהוא ישן, אז הוא לא עובד. ומה שמצאו בשנים האחרונות, וזה למעשה האפיגנטיקה, זה כשאנחנו מדברים על חשיפה לתנאים סביבתיים מאוד מאוד קיצוניים וקשים, כמו למשל רעב, קור או חום קיצוני, אפילו עכשיו אם תחשבו על התנאים הקשים שהחטופים נמצאים בהם כבר זמן מאוד מאוד ארוך, הדבר הזה יכול להשפיע על תהליכים אפיגנטיים שלמעשה משתיקים או מפעילים אתרים מסוימים על ה-DNA, ולמעשה יוצרים השפעה על ייצור חלבונים בגוף. אז אני אתחיל עם איזשהו סרטון קצר שאמור לתת איזשהו מבוא על האופן שבו ה-DNA עובד, כדי שקצת יהיה לנו מושג על מה אנחנו מדברים. לכולנו יש כמובן תאים בגוף, וכשאנחנו נכנסים לתוך התא, לכל תא יש גרעין בתוכו. בתוך גרעין התא יש לנו כמובן את הכרומוזומים שמכילים את המטען הגנטי שלנו. 23 כרומוזומים. בתוך הכרומוזומים יש לנו חלבונים שנקראים היסטונים, וסביב ההיסטונים האלה כרוך ה-DNA. ה-DNA זה שרשרת של גנים, יש לנו בסביבות 20,000 גנים לאורך השרשרת הזו, וגן זה איזשהו מקטע ב-DNA שיש לו משמעות, שהוא יכול לייצר בסופו של דבר חלבון. איך ה-DNA מייצר חלבונים? מתיישב על ה-DNA אנזים שמפרק את ה-DNA, ה-DNA נשאר בתוך גרעין התא כי צריך לשמור עליו, להגן עליו, והוא יוצר מה-DNA את ה-RNA. ה-RNA זה בעצם עותק של ה-DNA שיכול לצאת החוצה מגרעין התא, ואפשר להשתמש בו כדי לייצר חלבונים. אז זה ה-RNA שלנו. ה-RNA הזה עובר עוד איזשהו תהליך קצר שחותכים ממנו חלקים שהם לא רלוונטיים לייצור של חלבונים, ומה שרלוונטי לייצור של חלבונים יוצא החוצה מהגרעין של התא ועובר מחוץ לגרעין התא תהליך שבסופו של דבר
נייצר את החלבון שלנו. אז הנה פה מתיישב ריבוזום על ה-RNA, והריבוזום הזה, התפקיד שלו, למעשה לקחת את ה-RNA, זה שרשרת של פקודות, והוא מחבר ל-RNA את החומצות אמינו, שמהם אנחנו יוצרים את החלבונים. לפי הפקודות שקיימות ב-RNA. הנה זה מתיישב עכשיו על ה-RNA, וככה הוא יודע בדיוק איזה חומצות אמינו לחבר ובאיזה סדר. חומצות האמינו לאט לאט יוצרות מבנה, והמבנה הזה בסופו של דבר הופך להיות חלבון, והחלבון יכול להיות כל דבר בגוף, כן? כל איבר בגוף, כל תא, תא לב, תא עין, תא ריאות, תא עור וכדומה, זה אבן הבניין המרכזית של גוף האדם, החלבון, זה התוצר הסופי. אוקיי, אז ראינו איך ה-DNA עובד, איפה השלט שלי? ומפה אנחנו יכולים לעבור ולדבר על האפיגנטיקה. שוב, אם אנחנו מסתכלים על ה-DNA, השרשרת, ואם אתם זוכרים, היא למעשה מרופפת סביב היסטונים. תהליכים של אפיגנטיקה למעשה הופכים את ה-DNA לנגיש יותר, על מנת לייצר ממנו חלבונים, או לפחות נגיש. אז למשל יכול לשבת על ההיסטון, על העיגול הכחול הזה שאתם רואים שם, איזשהו חומר שנקרא מטיל, הוא מתיישב על ההיסטון הזה, ומה שהוא עושה, הוא אומר ל-DNA, תישאר כרוך סביב ההיסטון, ואז הוא מאוד מאוד צמוד להיסטון, אי אפשר לעבוד איתו, אי אפשר לייצר ממנו חלבונים. עוד דבר שיכול לקרות, זה שיש לנו חומרים קטנים שנקראים מטילים, שאתם רואים אותם פה בכדוריות הכתומות האלה, הם מתיישבים על חלקים ב-DNA עצמו, אחרי שאנחנו כבר מדברים על DNA שנפתח החוצה מההיסטון, והם יכולים גם כן להגיד, אוקיי, החלק הזה עכשיו ב-DNA, אל תעבוד. ברגע שהם משתחררים ממנו, החלק הזה תמשיך לעבוד. זאת אומרת, זה כמו מפתח, כן? יש לנו את החומרה ויש לנו את התוכנה. החומרה זה ה-DNA, וזה קיים בכל התאים בגוף, אותו DNA בכל התאים. התוכנה, מה שאומרת לגוף מה לעשות עם הדבר הזה, לפתוח או לנעול, זה המטילציה. אלה התהליכים של האפיגנטיקה. עכשיו, יכול להיות שברגע שאנחנו נחשפים לתהליכים סביבתיים מאוד מאוד קיצוניים, קור, רעב, חום, לחץ מאוד מאוד אינטנסיבי, התהליכים האלה למעשה שולחים את המטילים האלה על ה-DNA ואומרים לו, עכשיו תסגור או תפתח, ואז תייצר או אל תייצר חלבונים. והמטילציה, שהיא מנגנון אחד של אפיגנטיקה, יש עוד הרבה מנגנונים, גם על ה-RNA, המטילציה הזו היא מושפעת מהמון המון דברים. כמו שאמרתי, גם מתנאים סביבתיים קיצוניים, אבל גם מזיהום אוויר, גם מהאוכל שאנחנו אוכלים, אם אנחנו עושים או לא עושים פעילות גופנית. זאת אומרת, זה גם מושפע מסגנון החיים שלנו, מהתזונה שלנו, מהאירועים שאנחנו עוברים בחיים. וכמובן, זה מוביל אותנו למסקנה, שמאוד יכול להיות שהתנסות מאוד מאוד קיצונית כמו השואה, אני לוחץ כאן איתן משהו לא נכון כדי להעביר, הנה. תהליכים מאוד קיצוניים כמו השואה, יכולים להשפיע על תהליכים אפיגנטיים בדור הראשון, ולעבור לדורות הבאים. עכשיו, אם יש לנו תהליך אפיגנטי שמתרחש בדור הראשון, אצל האמא או האבא, ניצולי השואה, איך זה יכול לעבור לדורות הבאים? אז דרך אחת שזה יכול לעבור לדורות הבאים, זה על ידי תאי הרבייה, כן? ברגע שיש לנו תהליך אפיגנטי, זה מתרחש גם בגרעין התא של תאי הרבייה, וזה עובר לדורות הבאים, כן? דרך תאי הזרע או דרך הביצים. דרך נוספת שיכולה להעביר את התהליכים האלה לאורך הדורות, זה הסביבה הרחמית, הרחם, כן? כשהעובר נמצא בתוך הרחם, תהליכים שעוברת האימא של סטרס, של פוסט-טראומה, מה שיובל דיבר עליו מקודם, של רעב, הדבר הזה לא רק משפיע על האימא, זה יכול להשפיע גם על העובר בתוך הבטן של האימא. אגב, העובר בתוך הבטן של האימא
אם זה נקבה, כבר מחזיק בתוכו את הביציות, את הדור השלישי, את הנכדים, כן? זאת אומרת, מה שהאימא עוברת בזמן שהיא בהיריון, יכול להשפיע גם על הדור השני וגם על הדור השלישי. גם אם אנחנו מדברים על זכר, כן? תאי נבט אחרי זה הולכים להיות תאי זרע. ועוד תהליך שיכול להשפיע זה הטיפול המוקדם. יש מחקרים על בעלי חיים, בעיקר עכברים, שמראים שברגע שיש אימא עכברה שלא מטפלת כמו שצריך בוולדות, הדבר הזה משפיע על תהליכים אפיגנטיים בוולדות, ממש ברמה הביולוגית יש לזה השפעה. זאת אומרת, יש פה תהליכים בין דוריים שיכולים להיות מושפעים מהאפיגנטיקה. זה דוגמה לאחד המחקרים שעשו על בעלי חיים. בדור הראשון חשפו את העכבר הזכר לאיזשהו ריח. אגב, ריח אצל עכברים זה חוש מאוד מאוד משמעותי, כן? זה עוזר להם לשרוד בטבע. אם הם מצליחים להריח את השתן של החתול, אז הם יודעים מאיפה הם צריכים לברוח. אם הם מריחים מקור מזון, אז הם יודעים לאיפה הם צריכים להתקרב. חשפו את העכבר, האבא, הזכר, לריח. ריח, דרך אגב, הריח היה ריח נעים. וכל פעם שהוא נחשף לריח הזה, נתנו לו מכת חשמל. והוא למד שהריח הזה זה דבר מסוכן. זה משהו שמסמל סכנה. לקחו את העכבר הזה, זיווגו אותו עם עכברה, נקבה, ונולד להם הדור השני. הדור השני חשפו אותו עוד פעם לאיזשהו גירוי של ריח, אותו ריח, כן, שאבא גם נחשף אליו, והפעם זיווגו את הריח עם קול מאוד מאוד חזק. שוב, משהו שגורם לו לחוסר נוחות. העכבר הזה, שאבא שלו עבר את אותה חשיפה לריח, לאותו ריח, למד מהר יותר לפחד מהריח הזה מאשר עכברים שאבא שלהם לא נחשף לריח הזה. ואיך הדבר הזה יכול להתרחש? כשבדקו את תאי הזרע של הדור הראשון, העכבר בדור הראשון, למעשה מצאו שם תהליכים של מטילציה שגרמו בסופו של דבר לתאי הריח, לריח הספציפי הזה, להיות יותר רגישים ויותר מפותחים. אז הדור השני כבר נולד עם תאי ריח שהם רגישים יותר לריח הספציפי הזה, בעקבות מה שאבא שלו נחשף אליו. ואותו דבר קרה גם בדור השלישי, בדור של הנכדים. כן? אז זו דוגמה לאיך תהליך של השפעה סביבתית על הדור הראשון יכול להשפיע על הדורות הבאים. אוקיי. עכשיו אנחנו מגיעים לדבר על הדור השני לשואה. הדור השני לשואה, כמו שגם מקודם יובל אמר בהרצאה שלו, הם מראים איזשהו מימד של פגיעות ועמידות שמשולבים אחד עם השני. ואפשר לראות את זה פה בתמונות האלה בציורים של ציירת שהיא דור שני שחיה בארצות הברית, שמציירת את עצמה בחיק המשפחה שלה, כולם נהנים ומבלים מסביב לשולחן, אבל אם תשימו לב ברקע, יש תמונות בשחור לבן של האנשים ששוכבים על הדרגשים באושוויץ. זאת אומרת, השואה נמצאת ברקע של המשפחה הזו שנהנית ומבלה ביחד. פה דרך אגב היא מכניסה את עצמה, הציירת מכניסה את עצמה, פורטרט עצמי, בתוך איזושהי סצנה שבכלל קשורה לשואה, כן? משהו שנראה לקוח ממרד גטו ורשה או משהו בסגנון הזה. זאת אומרת, החיים הנורמליים כל הזמן מתקיימים לצד השואה אצל הדור השני, אולי גם אצל הדור השלישי, ואנחנו רואים את זה בשרשרת של מחקרים שאנחנו מצאנו, וגם חוקרים אחרים, שלמשל נשים שהן דור שני שחולות בסרטן השד, מדווחות על מצוקה יותר גבוהה מאשר חולות סרטן שד שהן לא דור שני. מחקר אחר מצא שדור שני שהתעסקו באיום האיראני, שעכשיו הוא עוד פעם חוזר לכותרות, האיום הגרעיני, זה מחקר שעשינו לפני הרבה שנים, כן, שזה גם כן היה ב-2012 מאוד מאוד בכותרות, הדור השני יותר רגיש לאיום האיראני ויותר חושב עליו ויותר מרגיש חרדה בעקבות האיום הזה. מחקר אחר שנעשה בקורונה מצא שדור שני שמטפלים בהורים שלהם, הזקנים, הסיעודיים, בזמן הקורונה, היו יותר רגישים ויותר במצוקה מאשר ילדים מבוגרים שמטפלים בהורים הזקנים שהם לא דור שני.
מחקר של מירי, כן, שהתפרסם גם לפני לא מעט שנים, על דור שלישי בטירונות הצבאית. דור שלישי בטירונות הצבאית דורגו במבחנים של החברים שלהם כמתפקדים פחות טוב מאשר נכדים שהם לא דור שלישי בטירונות הצבאית. זה מחקר שפרסמנו לאחרונה על איך אנשים תופסים את המלחמה של אוקראינה ורוסיה. מצאנו שם שדור שני ושלישי יותר מתעסקים בזה ויותר חרדים כתוצאה מהאירוע הזה יחסית לאנשים שהם לא ממשפחות של ניצולי שואה. עכשיו, למה אני מראה לכם את כל הדוגמאות האלה? מכיוון שהמחקרים הראשונים שהתעסקו באפיגנטיקה בדור שני, למעשה התמקדו באתרים מסוימים ב-DNA שקשורים לוויסות של הגוף במצבי לחץ. ומה שהמחקרים האלה מצאו זה שיש אתרים מסוימים שעברו מטילציה, עברו תהליכים אפיגנטיים אצל דור שני לניצולי שואה, והתהליכים האלה הפכו אותם ליותר רגישים פיזית למצבים של סטרס. כן? הם יותר נמצאים בעוררות יתר, בחרדה, בבהלה, בחוסר שקט, והדבר הזה בא לידי ביטוי באותם אתרים ספציפיים שקשורים לוויסות במצבים של סטרס. זה עוד מחקר שנעשה בקנדה, לא על דור שני, לא על השואה, בקנדה על אימהות שהיו בהיריון בזמן סופת קרח, מאוד מאוד קשה, שהייתה בסוף שנות ה-90. ותחשבו על אימא בהיריון שנמצאת בבית בהיריון, ובחוץ מינוס 20 מעלות, והכבישים מחוצים בקרח, אי אפשר להגיע לשום מקום, הפסקות חשמל כמובן כל הזמן, בבית גם הטמפרטורה צונחת למטה, והאימא הזו נמצאת בסטרס מאוד מאוד גדול. בדקו במחקר הזה את הצאצאים של האימהות האלה, שהיו בהיריון בזמן סופת הקרח, ובדקו אצל הצאצאים האלה לא רק אתרים ספציפיים שקשורים לסטרס, אלא מאות ואלפים של אתרים לאורך ה-DNA. ומצאו שהילדים לאימהות שהיו בחשיפה גדולה יותר לסופת הקרח, אותם ילדים הראו דפוס שונה לחלוטין של מטילציה, דפוס אפיגנטי שונה לחלוטין, בעשרות ומאות אתרים שונים לאורך ה-DNA. גם כאלה שקשורים למערכת החיסון, גם כאלה שקשורים למערכת המטאבולית, ויסות של סוכר, ויסות של קצב הלב, לחץ דם וכדומה. זה מביא אותנו למחקרים שנעשו על חשיפה לרעב. שוב, לא על השואה, גם ברוסיה, המצור על לנינגרד, וגם בהולנד, חורף הרעב, היו סיטואציות שבהם אנשים חוו רעב מתמשך. לקחו את הצאצאים של ההורים האלה אחרי מלחמת העולם השנייה, ומצאו שהצאצאים האלה מדווחים על הרבה מאוד בעיות פיזיולוגיות, כולל גם סכרת והשמנת יתר. ואגב, גם אנחנו שבדקנו את הדור השני בהקשר הזה, במחקר גדול ארצי שנעשה כחלק ממחקר אשר, אנחנו מצאנו שדור שני לשואה מדווחים גם כן על בעיות פיזיות קשות יותר לעומת קבוצות ההשוואה. למשל הם דיווחו על יותר בעיות שינה, על רמות כולסטרול גבוהות יותר, על לחץ דם גבוה יותר. שוב, יכול להיות כתוצאה מתהליכים של חשיפה לרעב בדור הראשון, שהשפיעו על המערכת הפיזיולוגית, לא רק של הדור הראשון, אלא גם של הדורות הבאים, דרך התהליכים האפיגנטיים. פה אני מגיע לדבר על הגיל האפיגנטי, שזה אחד מהמשתנים המרכזיים שאנחנו בדקנו במחקר. הגיל האפיגנטי למעשה יכול להגיד לנו מה הגיל הביולוגי שלכם. לכולנו יש את הגיל הכרונולוגי שלנו, אבל יש לנו גם גיל ביולוגי, הגיל של הגוף שלנו, הגיל של המערכות הפיזיולוגיות שלנו. את זה אנחנו יכולים לכמת דרך הגיל האפיגנטי. הגיל האפיגנטי הוא עובד בצורה כזו שהוא עולה לאורך החיים. כמובן, יש יותר מטילציה, יותר תהליכים של אפיגנטיקה, ככל שאנחנו מזדקנים, ואנחנו יודעים פחות או יותר מה הממוצע של המטילציה לפי מדגמים מאוד גדולים של אלפי אנשים. וזה מאפשר לנו לדעת אם בן אדם הוא יותר זקן או יותר צעיר ברמה הביולוגית לעומת קבוצות אנשים בגיל שלו. למשל, מישהו בן 60 יכול להיות מאוד קרוב לממוצע של קבוצת הגיל שלו מבחינת התהליכים של המטילציה, אבל יכול להיות גם מישהו אחר שיש אצלו יותר מטילציה, כמו אצל בן אדם בן 80, אבל מישהו אחר בן 60 שיש לו מטילציה כמו לבן אדם בן 20, והגיל הביולוגי שלו יהיה צעיר. ויש מחקרים שקושרים את הגיל האפיגנטי לטראומה, פוסט-טראומה וכדומה, גם בדור הראשון גם בדור השני.
פה אני אגיד רק ממש בכמה מילים, כי לא נשאר הרבה זמן. אנחנו התמקדנו בגיל האפיגנטי של הנבדקים שלנו, שנתנו לנו דגימות רוק, גם בדור הראשון, גם בדור השני, גם בדור השלישי. פה אתם יכולים לראות פרטים על המדגם, מדגם לא מאוד גדול, כן? לא כולם הסכימו לתת דגימות רוק, וגם אנחנו לקחנו דגימות רוק מקבוצות מאוד מאוד ספציפיות, אנשים שדיווחו על פוסט-טראומה מאוד גבוהה או פוסט-טראומה נמוכה, ופה אתם יכולים לראות דבר מעניין, אנחנו מצאנו קורלציה מאוד חזקה בין הגיל האפיגנטי של הדור הראשון לדור השני. זאת אומרת, אם בדור הראשון של ניצולי השואה היה גיל אפיגנטי צעיר, גם לדור השני שלו היה גיל אפיגנטי צעיר. אם היה לו גיל אפיגנטי מבוגר, לדור השני גם כן היה גיל אפיגנטי מבוגר. זאת אומרת, הגיל האפיגנטי עובר לאורך הדורות. פה אנחנו גם בדקנו האם זה יכול להיות קשור לניצולי שואה, לעוצמת החשיפה בשואה, ואנחנו אכן מצאנו שאצל ניצולי שואה שנחשפו לרעב ואיבדו את ההורים שלהם בשואה ועברו חוויות קשות יותר, הגיל האפיגנטי היה פחות צעיר מאשר אצל אנשים אחרים, ואגב זה המשיך גם בדור השני של אותם אנשים. מצאנו גם שהגיל האפיגנטי קשור למדדים פסיכולוגיים שונים, כמו למשל לפוסט טראומה, גם בדור הראשון, גם בדור השני, ודרך אגב, הדור השני, הגיל הביולוגי שלהם היה גם זקן יותר, אם הם דיווחו שבילדות שלהם הם עברו הזנחה והתעללות, לאו דווקא מההורים, מאנשים במשפחה או מאנשים בכלל, התעללות והזנחה בילדות היו קשורים לגיל אפיגנטי זקן יותר אצל הדור השני. זה המחקר שעשינו גם במינון של 3 דורות, שוב, מדגם לא מאוד גדול, אבל פה גם היה לנו את הדור השלישי, ופה אתם יכולים לראות שהגיל האפיגנטי קשור גם בדור הראשון לפוסט-טראומה, למדדים אחרים של דיכאון, הוא היה קשור בדור השני להתקשרות לא מאורגנת, זאת אומרת, התחושה שלהם שהם לא יכולים לסמוך על אנשים אחרים, הם לא יכולים לפתוח באנשים אחרים באופן כללי, ובדור השלישי זה היה קשור לפוסט-טראומה, לא הגיע למובהקות, כי המדגם היה מאוד קטן, אבל מראה את המגמה שראינו גם לפני זה. אז אני מסכם. אנחנו צריכים לפרש את התוצאות הראשוניות האלה מאוד מאוד בזהירות, כי אנחנו מדברים על מדגמים מאוד מאוד קטנים, וצריך לזכור שהאפיגנטיקה מורכבת מהרבה מאוד מנגנונים, מטילציה זה רק מנגנון אחד מתוך האפיגנטיקה, יש עוד הרבה מנגנונים רלוונטיים אחרים, אנחנו התמקדנו רק במטילציה במחקר הזה, אבל האפיגנטיקה היא מחזקת את התיאוריה של העברה בין דורית, כי יש הרבה ויכוח, כן? אם יש העברה, אין העברה בין דורית של השואה, יש חוקרים שטוענים כך, יש חוקרים שטוענים אחרת, יש לנו פה בסיס ביולוגי שמראה שיש העברה לא רק ברמה הפסיכולוגית אלא גם ברמה הביולוגית, וזה גם מסביר למה יש עמידות ופגיעות, מכיוון שברגע שיש מטילציה זה לא אומר שזה מיד משפיע על התהליך שמתבצע בפנוטיפ של הגוף. זה יכול להיות שזה מתבצע, יכול להיות שלא, יכול להיות שזה יתבצע בפנוטיפ של הגוף במצבים של סטרס, כן? זה מסביר את השילוב הזה של פגיעות ועמידות. האם אנחנו יכולים להשתמש באפיגנטיקה כדי לאבחן קבוצות בסיכון, כדי לעשות התערבויות? אני יכול לתת לכם דגימת רוק, תיתנו לי חזרה את הדגימת רוק, אני מנתח אותה במעבדה, אני אומר לכם, יש לכם גיל אפיגנטי שהוא 5 שנים יותר זקן מהגיל הכרונולוגי, או 5 שנים צעיר יותר מהגיל הכרונולוגי, עכשיו תלך ותעשה פעילות גופנית, או תלך ותאכל תזונה נכונה, או תפסיק לעשן וכדומה. כרגע אנחנו עוד לא שם, אבל אנחנו בדרך לשם. זה כמובן תהליך שיקח עוד הרבה זמן, אבל האפיגנטיקה יש לה פוטנציאל להיות איזשהו מרקר, התערבותי מוקדם, שבעזרתו אנחנו יודעים באיזה מצב הגוף שלכם נמצא, ומה אתם צריכים לעשות כדי לשפר את המצב הזה. זה כמובן רלוונטי באופן כללי, לא רק להעברה בין דורית, אבל כמו שאתם רואים זה יכול גם לעבור לדורות הבאים, מהבחינה הזאת זה כמובן רלוונטי. אני רק רוצה בסופו של דבר להודות לשותפים למחקר, מלבד ליובל ולמירי, גם את כל החבורה שהייתה קשורה למעבדה ולניתוח דגימות הרוק, ותודה לכולם על ההקשבה. ואני מזמין כמובן את מירי לתת את ההרצאה הבאה. לא תצטרך את המיקרופון. לא, אני לא אצטרך. אני רק אשים את המצגת, תשים את המצגת אז אני אוכל. אז כמו אני פה אנסה
ככה אני אגיד בכמה מילים קצרות על התיאוריה, גם בהתחלה וגם בסוף, אבל לרוב אני אביא את הציטוטים שלכם, ואני אדגים עם הציטוטים של המשתתפים במחקר את הדברים שאני חושבת שמלמדים על חלק מהדברים שיובל ועמית דיברו עליהם, וחלק מדברים נוספים. אז אני לא סתם קוראת לזה כשהגלים מתחזקים החבטים מתגלים, כי אני באמת, היו הרבה מאוד מחקרים על פגיעות. אנחנו מלכתחילה רצינו יותר את החוסן, זה מאוד יפה, אבל זה לא עבר. מה? אני לוחצת על למטה? בסדר, אני לוחצת על הכפתור הנכון, אבל יכול להיות שאני צריכה קודם כל לטפל במצגת ככה, אבל בואו נראה אם עכשיו זה יזוז, כן. טוב, בכל מקרה, אני מקווה שזה יסתדר בלי הצלילי רקע, אבל תכף אנחנו נראה. בכל אופן, הממצאים מהרבה מאוד מחקרים, לאו דווקא בהקשר של השואה, אני חושבת שהשואה זה סיפור ייחודי בהרבה מאוד מובנים, ואני בכוונה זה עתיר מלל לכל מי שיש יותר קושי בשמיעה בין אם הוא בבית ובין פה, אז אתם תוכלו לראות את זה גם פה. בכל מקרה, אנחנו יודעים שאנשים שעברו אירועי חיים משמעותיים הם יותר פגיעים, ועל זה עשו הרבה מאוד עבודות. בשנים האחרונות באמת אמרו בואו נראה, בואו ננסה ללמוד גם קצת על חוסן, כי יש הרבה מאוד אנשים שלמרות ספקו בומבות כל החיים והבומבות לא מפסיקות להגיע, עדיין הם מתפקדים באופן מאוד מרשים, ואני חושבת שמה שמאוד מעניין להבין, אוקיי, אנחנו מבינים שאם נחשפת להרבה מאוד טראומות, אתה תהיה פגיע, אתה תסבול ממחלות, יהיו ביותר בעיות התנהגות, יהיו יותר קושי ביחסים בין אישים, תהיה גם הזדקנות יותר מהירה, בריאות וכיוצא בזה, אבל בואו נראה, לא קודם כל, חלק משורדי השואה, כולל במחקר שלנו, הם מעל בני 100, וזה אומר שהם מפגינים עמידות יוצאת דופן וגם צלילות יוצאת דופן. אני מאחלת לכולנו שנהיה ככה אפילו בגילאים יותר צעירים, זה מאוד מרשים. זאת אומרת, חלק מהם על פניו הם מתפקדים היטב. עכשיו חלק מתייחסים לחוסן כתכונה, חלק מתייחסים לחוסן כתוצאה של הממצאים של הטראומות שאתה ספגת, וחלק מנסים לתאר את התהליך. אני לא אכנס פה לא אכנס פה עם איזה הגדרה אנחנו מסכימים. אני אגיד באופן כללי שגם חוקרי החוסן השלומים בודקים את זה בדרכים שונות, מתייחסים למשהו יציב או משהו דינמי, והרבה מניצולי השואה גם, ולא רק מניצולי השואה, הם מראים גם צמיחה פוסט-טראומטית. זאת אומרת, למרות כל הקשיים שהם עברו, אנחנו רואים שהם מעריכים את החיים, הם יודעים ליהנות מכל רגע, הם יודעים להעריך יחסים קרובים, ואני, רוב הזמן אני ארצה להתייחס לדברים האלה, למרות שאני אראה שבחלק אנחנו יכולים לראות גם את הפגיעות וגם את הצמיחה. בואו נראה אם זה יעבור. זה עבר לכיוון ההפוך, טוב. אז כמו שעכשיו, התהליכים שמסבירים למה יש את העברה הבין-דורית, וחלק מזה נאמר, אני אגיד את זה מאוד בקצרה, חלק מדברים על זה שיש לניצולי השואה, לאנשים שחוו טראומות, יש להם קושי בוויסות גם רגשי וגם חברתי. הם מגיבים יותר בעוצמות, יותר קשה להם לבסס את הרגשות, בדרך כלל זה הרגשות השליליים. ההשפעות הביולוגיות, אני חושבת שיובל דיבר על זה הרבה, אנחנו מדברים על לחץ כרוני שבסופו של דבר פוגע במנגנונים, יוצר תגובה דלקתית, ובסופו של דבר באמת הם כתוצאה מזה יותר פגיעים ויש להם יותר בעיות בריאות. אנחנו מדברים על דפוסי התנהגות, שבאמת חלק מזה מוביל אותם
לבעיות ולקשיים בתפקוד, ולכן אנחנו רואים את זה. ומה שעוד יודע ממחקרים, ועוד פעם לאו דווקא בהקשר של השואה, זה שעם הזמן הקשיים מתעצמים וזה נהיה יותר חריף ולא בהכרח קל יותר. טוב, זה עכשיו, לגבי טראומת השואה, אז כאמור חלק מאוד דוגלים בהשקפת הפגיעות. כל העשורים הראשונים רק הראו, והם עשו את זה בעיקר עם הרבה אנשים שבאמת הלכו לעמך או למקומות אחרים, הראו כמה באמת השואה פגעה בניצולים ובצאצאים שלהם, ויש כאלה שאמרו לא, יש הרבה מאוד עמידות וגמישות, ובכל מקרה יש הבדלים מאוד מאוד גדולים גם בתוך קבוצת שורדי השואה, ובוודאי גם לבני הדור השני ובני הדור השלישי. אז אני אתחיל פה, עכשיו שוב אני אומרת לכם, היה פה תחרות מאוד קשה, לא ידעתי מה לבחור, אז אני מתנצלת במי שעוד לא כלול פה. אתם לא תוכלו לזהות את האנשים אופפולי, ואנחנו ביקשנו גם רשות להשתמש בציטוטים, אבל ניסיתי שלא ניתן יהיה לזהות שום דבר, אז אני פה מדגימה לכם מקרה שאנחנו יכולים לראות גם פגיעות וגם חוסן. אני חושב שאני בן אדם כל כך מופנם בגלל ההיסטוריה שלי, בגלל השואה, בגלל האובדן של ההורים בגיל מוקדם, בגלל הרגשה שהעולם עוין, הוא מוזר מאוד, שהיה לי בילדות. אני חושב, זה גורם מרכזי שעשה ממני בן אדם מאוד לא חברותי ומאוד מופנם. שוב, הרבה מודעות עצמית יש לומר, וזה עד היום משפיע מאוד על האופי שלי, על היחסים שאני עם העולם ועם כולם. ממש אין לי יחס מספיק קרוב עם המשפחה המורחבת. אני חושב שזה גם משפיע על היחס שלי עם אשתי וילדים, על זה שכמה שאני אני אוהב אותם, לא היה לי כל כך יחס של הרבה נשיקות וחיבוקים כשהם היו ילדים קטנים. כמובן, הם היו המרכז של העולם בשבילי, כן, הם היו מאוד מאוד חשובים, אבל היחסים גם איתם, למרות כל זה, היו לא מספיק קרובים, גם עם אשתי כנראה. זאת אומרת, האדם מדבר על עצמו ורואה את הקושי, הוא נורא אוהב את המשפחה, יש לו מאוד קושי לבטא אהבה. אתם יודעים, האנשים האלה אהבו מישהו נורא, ומי שהם אהבו נעלם מהחיים שלהם, והם יודעים שכשאוהבים מישהו זה יכול להיות שזה לא נמשך לנצח, אז אתה לא, קשה לך להתמסר ולתת את כולך כשאתה לא בטוח שבסופו של דבר לא תחווה עוד מבודד. אבל מה? הוא מספר על עצמו איך הוא מתמודד במצבי לחץ. לא, בזמן לחץ אני נוטה לגמרי להסתכל, להתקפד באופן די קיצוני, קשה לי לשתף אחרים. הם אולי מרגישים את זה שאני נסגר ומתנתק. הדבר הזה של לעשות דברים בבדידות, זה תוצאה די ישירה של ילדות בלי חברת ילדים אחרים, בלי בית ספר, סגור פיזית לגמרי. כן, מצב שלא יכולים לצאת מהבניין איפה שנמצאים, ושבכלל אין ילדים בגילי בסביבה. מבחינה חברתית הייתי במשך זמן די ארוך ומרכזי מבחינת התפתחות חברתית לגמרי מבודד. בכל זאת אני לא לגמרי מתייאש או משהו, אני נלחם בזה. שיר אחד ששמעתי רוסי, כן, מי שהולך בדרך החיים עם שיר בלב, הוא אף פעם באף מקום לא ילך לאיבוד. את השיר הזה שמעתי כשהייתי בן 16, וזה השפיע עליי לטובה שגם אני, אם אני אופטימי ושר, אני לא אלך אף פעם לאיבוד. אני חושבת שזה הדרך שלו למצוא את מה שיכול, זה מזכיר קצת מה שאמרתי על חיים בורי בהתחלה, שאוקיי, אז אני מצאתי את הפטנט שלי שגם שאני בשפל המדרגה אני מוצא את הדרך לעודד את עצמי. אחד מבני הדור השני שלו, וזה יהיה מאוד דומה ומזכיר למה הם אומרים ככה. בשביל לעבור את מה שהם עברו, אתה צריך איזושהי חומה ליצור לעצמך, וזה בא לידי ביטוי באופי שלך. זאת אומרת, אני חושבת שאבא שלי הוא אדם כמעט בלי רגש. הרגש נהרג אצלו במלחמה, כי אחרת איך אתה מתגבר על זה שאתה ילד צעיר ואתה מאבד את ההורים שלך. זה הדבר היחיד שאני חושב שמאוד קרה לו, אבל זה לא השפיע החוצה יותר מדי. יכול להיות שפחות חום, פחות חיבוקים, פחות זה, הוא מאשר את הסיפור של הורה אחר, אבל זה לא משהו שמפריע בשוטף. החיים היו די נורמליים, הוא היה אדם מאוד אמביציוזי, עבור דברים
הוא נסע ונסענו, זאת אומרת, זה לא הרגשתי משהו, איזשהו פגם חיים. זאת אומרת, הבן בהחלט מכיר במגבלות של האבא שלו, אבל הוא מרגיש שהוא נתן לו דברים אחרים, ואני חושבת שגם יותר מזה, הוא מבין למה זה קרה, ולכן אני לא יודעת אם זה היה ככה כל חייו בין הדור השני, אבל כרגע נראה שהוא משלים, מקבל, סולח, ולא עם הרבה זעם על זה, כמו שאנחנו יכולים למצוא בחלק מהמשפחות. דור ראשון עוד פעם מדבר על יחסים קרובים, הוא אומר למשל, אני אתן לך דוגמה לדפוס שלי שקשה לי מאוד להיפרד ממנו, אני מנסה להיפרד ממנו, זה כל פעם שאני, כל הזמן אני בודק את עצמי, כל הזמן אני בודק את עצמי, אם אני נפגש איתך, דרכך אני בודק את עצמי, זה כאילו חוויה כזאת לראות אם את בעדי או נגדי, זה נשאר לי משם זה כמובן מהמלחמה, וזה גם הצבא ליווה אותי, תמיד ניסיתי להיות הכי טוב, כשאני מאוד מהר רוצה להיפגש, כשקובעים איתי פגישה עם מישהו שאני צריך להגיע, לא את, אני כבר חצי שעה לפני כן מבקש מהאישה שלי, בואי צאי איתי מהר ופה ועכשיו, והמהירות הזאת היא באה משם, לקבל ישר, להגיע ראשון, שלא יהיה אף אחד שיגיד, שיסתכל על השעון ויגיד משהו, אני גם יודע לקרוא שפת גוף, אני יודע לקרוא המון דברים על בן אדם מבלי שהוא מדבר, אני קולט 50% ממנו ובלי שהוא אמר לי מילה, לכן אני ממהר לכל מקום. אני אדבר על הדברים האלה, על קישורים נסתרים חבויים שאנשים במצבי לחץ, כולל כרגע עכשיו גם הילדים נאמר, הילדים וגם המבוגרים נאמר החטופים, פתאום פיתחו כל מיני יכולות שהם לא ידעו שיש להם, ויכול להיות שהן לא היו מתפתחות ללא התנאים הקשים האלה. על מה הוא מספר לי להתמודד בלחץ? אני תמיד בלחץ, אני מחפש את הפתרון, אני מאוד נלחץ, ואני נעצר ומחפש ונעזר באישה שלי, בבן שלי ובילדים שלי. ואיך להגיד לך את זה? אני פורק את זה על ידי מדינה. יש לי נטייה להילחץ מהר, אבל לפתור אותו מהר. וזה בא לי מהשואה, ברור לי שזה בא מהשואה. כן, בצורה נורמלית, בן אדם מרים ידיים. אני לא מרים אף פעם בחיים שלי. לא היה לי מצב שהרמתי ידיים עד פה. אף פעם לא אמרתי, תמיד אופציה ישנה. מי שיכול לעזור לי, זה הפנים שלי, הנפש שלי, זה מה שיכול לעזור לי. אני גם פנוי לשינוי, הייתי תמיד פנוי לשינוי. הלכתי מיוזמתי לטיפול, את מבינה כדי שלא יעיק עליי, שלא יקרה, שאני אעמוד תחת משהו ואני לא אוכל להתמודד בו. זאת אומרת, אנחנו רואים פה שלמרות הקושי, האדם מצא עוד פעם הרבה מודעות, הוא מצא פתרונות, אחד הולך עם שיר בלב, אחד מנגן, אחד פונה לטיפול, ולא הרבה אנשים יודעים שיש להם מגבלות, ולא הרבה אנשים, גם כשהם יודעים, לא בהכרח עושים עם זה משהו, הדוגמאות האלה מראות לנו שכן. מישהו אחר מספר, בבית יתומים עברתי 7 מדורי גיהינום, ואז הגעתי לבית הילדים באירופה, ושם היא המנהלת עשתה ממני בן אדם, ואני עשיתי אותה לאמא שלי, זה הדימוי הכי קרוב לאמא. הוא מספר גם על הדברים שסייעו לו כשהוא הגיע ארצה. עליות הנער הייתה משהו מאוד מאוד חיובי. זה נתן איזשהו ביטחון, איזושהי עצמאות, איזושהי, איך אומרים, כן, אתה לא תלוי באף אחד. זאת הרגשה שהיא מין קומפנסציה, מין פיצוי כזה, שעם כל הצרות, עם כל זה ועם כל זה, לפחות יש לנו איזה עוגן. ואנחנו יודעים, ומצד שני נוצרה גם עוד איזושהי חוויה. זאת החוויה של כאילו מין אחאות, מין בראדרהוד, מין אחווה כזאת, בין בעלי גורל דומים, וזה שאחד עוזר לשני, במין אחווה כזאת של עד היום. כששואלים אותו מה חשוב לו היום, הוא אומר, אני נורא רוצה שתהיה לי אישה שמחה, וזה מאוד חשוב לי, וזה אולי הכי חשוב לי, ולפרוק את האישה השמחה עם ילדים שמחים, ועם ילדים, ועם קשר עם ילדים ועם משפחה, לתת הרגשה לנכדים שיש משפחה תומכת ושיש קשר ויש, ושאנחנו מבינים גם את השפה שלהם. אז ליצור את זה, אנחנו עכשיו עוסקים במכשירי שמיעה כדי להגביר, כדי שנוכל לשמוע את מה שהם אומרים. מקסים בעיניי, אין דברים כאלה. אז, ושוב, אנחנו רואים, אני כמובן מביא לכם ממש מקטעים קצרים, אבל בהרבה מאוד מקומות ברעיון הוא מראה באמת את כמה המשפחה, הקרבה, זה בעצם, זה המים, זה החמצן שלו. שורדת שואה אחרת, גם פיתחה את היכולת לראות את הטוב. תראה,
אני לא יודעת מה להגיד לך בעניין הזה. הוא פשוט יושב עליי כמו אור שני. אי אפשר, תראה שוב, אם למדת פסיכולוגיה, היא אומרת למראיין, אתה יודע שעד גיל 6 אישיות הילד מתגבשת, אז לי הייתה דרך התגבשות מסוימת, והיא קבעה את האישיות שלי. את כל מה שראיתי בדרך, וראיתי הרבה, היה לי דבר אחד טוב. אני ידעתי להסתכל על אותו חלק שהיה חיובי, אנשים שהיו טובי לב. אני לא הייתי יכולה לשבת פה מולך אם לא היו אנשים שהיו מושיטים לי יד ועוזרים לי. זה היו יהודים ובני עמים אחרים, ומי שאתה רוצה, מכל וכל. יש אנשים טובים בעולם, ואני אומרת, וזאת השקפת העולם שלי, ואני השתדלתי להיות לפי האנשים האלה שראיתי אותם, לפעמים טוב ולפעמים פחות טוב. היא גם נוסעת עם משלחות נוער, והיא אומרת, חשוב לי להעביר, להראות להם שיש גם אחרת. נכון, הרבה לא חזרו, אבל הרבה חזרו, אפילו מעט בזכות הפולנים, ואפילו אני דוגמה, באמת, אני בזכותם פה, וזה לא פולני אחד, זה שרשרת כזאת. אז זו גם נקודה שחשוב לי להעביר. אני קוראת לזה אנשים טובים באמצע הדרך. היא מספרת למה חשוב לה להעביר את זה לבני הנוער, והיא אומרת, כי לא תמיד יש דעות חיוביות על החיים, ולפעמים ברגע שהחיים קצת קשים, זה סוף העולם. אבל אחרי סוף העולם בא עוד עולם. היא מספרת על עצמה ועל הפעילות שלה. אני לומדת עד היום. אני מאמינה שבן אדם שיש לו מח ולא רוצה לאבד אותו, אז הוא הולך ללמוד, ואני אוהבת ללמוד. אני הולכת המון ככה ברגל. שוב, יש הרבה מגבלות פיזיות, ואני חושבת שתנועה מאוד מאוד עוזרת. כי אני לא הולכת באתי לראות את עצמי בטטה, אני כיסא בשום פנים ואופן, וגם לא בן אדם שצריכה לדאוג לי משהו כזה. אז אני מאוד משתדלת להיות על זוג ברגליים. שוב, הדברים שאתם רואים, היא לא הייתה צריכה לעשות אבחון אפיגנטי כדי לדעת שזה הדברים שכדאי לה לעשות. שורד נוסף מספר על דרך ההתמודדות שלו. אני משתתף בקבוצה של עמך. כשהתאלמנתי הציעו לי להצטרף, אבל אני לא אוהבת את האווירה הזאת. אחר כך הגעתי למסקנה, אני אבוא אבל בתנאי אחד, שאני בכל סוף פגישה אני מספר בדיחה, שאנשים יצאו עם חיוך על השפתיים. אי אפשר כל הזמן לבחון את השואה. זו התפיסה שלי גם היום, ואני באתי לשם עם מגמה שכל אחד יוצא עם חיוך. אני עושה את זה עד היום. כל מפגש אני מביא משהו שבסוף החבר'ה מחייכים ולא הולכים הביתה עם האף למטה. זו התפיסה שלי לגבי השואה. אחרת תראי, אני מדבר בקלות על כל הסבל שהיה לי. אני מדבר על זה בקלות כי החומר כבר מעוקל. תראי, היום אני מגיעה למסקנה שאני צריך לבנות את החיים שלי לפי היכולת האפשרית. מה שאני מסוגל לעשות, אני משתדל לעשות. תראי, דור ראשון, הייתי אומר שזה למעשה גורם לפצע פתוח. עכשיו הפצע פתוח. יש כאלה שאצלם הפצע מגעיל, ויש שאצלם כל הזמן זורם. אצלי הפצע הוא בקופסה, ואני אסיר תודה לזה שלמעלה, אני לא... ואני אסיר תודה לזה שלמעלה, כן? שאני לא כל כך מאמין בו, שנותן לי לחיות החיים שלי תפו במצב די סביר. אני גאה את זה שלמרות הכל, אני פה יושב בארץ, בונה את מדינת ישראל על היהדות שלי ובתקווה לעתיד, אבל מצד שני אני גם נורא גאה שאני מסוגל עוד לזכור את הדברים האלה ולספר. אני יודע שיש הרבה אנשים שסוחבים בפנים לא פחות ממני ולא מסוגלים לספר. ואם למישהו זה מלמד משהו, אני רק אשמח, בוא נגיד, אני הייתי רוצה שניצולי השואה, אחרי שהם יסגרו את הקופסה, יוכלו לחיות חיים נורמליים, ולהתייחס למצב הנתון, ולא יסתכלו תמיד אחורה. אמן. אכן אמן. א' מספר מה עובר כחוט השני בפרקים השונים של חייו, הם סיפור שלם על כל סיפור החיים שלהם. ליהנות מהחיים, אבל לא במובן האלה שהולכים, מאמרים או פאבים, ליהנות מהחיים, הכוונה שלי ליהנות זה למצות את הטוב שיש, ליהנות ממה שיש. לא, הכסף עכשיו לא עניין אותי. מה שיש לי מספיק טוב לי. אני עוזר לילדים שלי והייתי רוצה שמצבם יהיה קצת יותר טוב, אבל לא מעבר לזה. לא, אין לי שאיפה להיות עשיר, זה ממש לא מעניין אותי. ליהנות ממה שיש, לא ממה שאין. הבת שלי השנייה אמרה דבר מאוד נכון על טיולים, ואני קניתי את הפסוק הזה. מה שחשוב זה מה שראית, לא מה שלא ראית. אכן אין מילים דרבנות. כשהוא נשאל מה זאת הנאה בחייו, לגביו הוא אומר, לעשות דברים טובים במשך היום, טובים לעצמי, טובים לאנשים, טובים למשפחה, לסביבה, לטבע, לעשות כל יום דברים טובים. כשהוא מתאר את ההורות שלו, הוא אומר,
טוב, זה מאוד פרובלמטי, הילדים שלי, כולם אומרים שאני אבא טוב, אני הייתי אבא טוב, אבל אני על עצמי לא בטוח, אני לא נותן לעצמי ציון 10 או 9 בתור אבא. לא יודע, בתחושתי, לא בגלל השווי, אלא בגלל החינוך שקיבלתי. בהתחלה אני נלחמתי עם עצמי, אבל אחר כך התפקתי, אמרתי, מה אני יכול לעשות? כל בן אדם הוא תבנית החינוך שעשו לו החל מגיל 0. מה, אני יכול להתקומם נגד החינוך שעשיתי? אני יכול להתקומם? זה רק יעשה לי רע, אז למה? אני אשאיר בתור אבא, אבל בשלב מסוים השלמתי עם זה, אמרתי, אין בן אדם שלא היו לו כל מיני בעיות, בגיל כזה או אחר, אני לא יוצא דופן, אז הבעיה שלי היא כזאת וכזאת, ולכן יש דבר אחר. ברוך השם, יצאתי די בשלום. העובדה שאני באמת אבא טוב, וזה נכון, והילדים אוהבים אותי, והנכדים אוהבים אותי, אז זה אומר שיצאתי בשלום יחסית לכל הבעיות שהיו לי, בגילאים מוקדמים יותר, יצאתי די טוב. כשהוא נשאל מה לדעתו תרם לזה, הוא אומר שיצאתי די טוב, אני חושבת שקודם כל זה אמא שלי. האמת היא, תראו, לא למדו פסיכולוגי, לדעתי יכולים ללמד הרבה פסיכולוגים פה. אני חושבת, קודם כל אמא שלי, היא באמת אהבה אותי, איפה שהיא נתנה לי פידבקים חיוביים. אחר כך הערכה שאני זכיתי לה מחבריי, בכל מיני לגבי היכולות שלי ולתנועת הנוער יש חלק גדול מאוד חשוב, הרבה מעבר לתנועת נוער משמשת לילדים, הרבה מעבר לזה, השפעה על כל מערכות החיים. בעצם ההצלה שלי, כי אני הייתי אמור להיות בכנופיית עבריינים, ילד של בן מהגרים, ההורים לא יודעים את השפה, לא מעורים בארץ, חשוף לחבורות רחוב וכיוצא בזה, אני בהחלט יכולתי להתגלגל למטה בקלות רבה. אם כי תכונות האופי, הילדים שלי אומרים שזה לא יכול להיות, אתה לא מתאים, אתה איפשהו היית יוצא מזה, גם תנועת הנוער, ובכל זאת התנועה מאוד מאוד עזרה, לא בכיוון הזה. היה להם חלק בהמון המון דברים, גם כחניך וגם אחרי הצבא. זאת אומרת, כל מערכות התמיכה, אין שום ספק, כל האנשים הטובים בדרך, גם במלחמה, גם אחריה, מאוד עזרו. כשהוא מדבר על השקפת העולם שלו, מצד אחד ראיתי את השנאה של עמים שונים כמו פולנים למשל, אנטישמיות, וכבר מגיל 0 כמעט הגדרתי את עצמי בתור ציוני, כלומר מי שמבין שיש לעם שלנו רק מקום אחד, ושמכל המקומות לא סובלים אותנו, לא רק הקשר שלנו עם ההיסטוריה, אלא גם במקום אחר. מצד שני, ראיתי תוך כדי המסע תופעות של אחוות עמים, שהצ'כים למשל התייחסו אלינו מאוד יפה, מאוד יפה. הצרפתים היו סיפורים מהשואה, על מטהורזן, על פרטיזן יווני שהציל יהודי שם במחנה הזה, ועוד אירועים מהסוג הזה, ושזה כל כך הרשים אותי האירועים האלה. חיילים אמריקאים שקיבלו אותנו בזרועות פתוחות, וחיילים בריטים שלא שמו אותנו ואחרי הקרב באו לתת לי סוכריות. אז זה מאוד השפיע עליי על השקפת העולם. זאת אומרת, אני מאוד אוהבת את הארץ ואת העם ואת הכל, אבל אני לא רוצה לשנוא עמים אחרים, אני לא מוכן. בת הדור השלישי מדגימה את זה. הגישות שקיבלתי וספגתי מהבית היו מאוד בעניין של הרגישות לחלק וסבלנות ועדיפות ועדינות ולנסות לפעמים להסתכל על דברים בראייה רחבה יותר. אבל בעיקר שזה דברים החלטים מסבא ומאבא, שבאמת נתנו לי השפעה מהבית לצניעות. אחרי שסבתא נפטרה, סבא מאוד ניסה, כן, כל שנה מאז שסבתא נפטרה, נסענו יחד לחו"ל, כל הנכדים יחד עם סבא, ואני חושבת שגם בזה הוא ניסה בעצם פעם בשנה, לראות שכל המשפחה ביחד. קראנו לזה בצחוק סבא טוס, אבל זאת הייתה חוויה, שוב, אני מוקירה ומעריכה את החוויות האלה, כי בסוף החוויות החשובות שלך הן יחד עם המשפחה שלך. זה מאוד, סבא הוא מאוד חשוב עבורי, הוא גם מלמד אותי בתור אישה בוגרת, איך להסתכל על החיים, איך לנסות לשמור על השלמות המשפחתית, השלמות הנפשית והקור רוח. גם לאורך מגפות, סבא הדגיש תמיד שמה שהוביל לאושוויץ לא היה התקנות ספציפית כלפי יהודים. הנקודה היא שבן אדם יכול לחשוב שהוא טוב יותר מבן אדם אחר, שתצלח יותר, נעלה יותר, מגיע לו יותר. זה הדברים שמובילים אותנו למקומות מאוד שליליים, אז העניין, הערכים שתמיד סובלנות, אדיבות, להתייחס בכבוד לכולם. אני באמת ממנה לכולנו. דור שני מדברת שוב על השלכות, אין מצב שאני עוזבת מדינת ישראל, וזה חד משמעי דש מהיטלר. יש לי הרבה ביקורת אנשים שמדברים, למה אכפת לך? כל אחד יחיה איפה שהוא רוצה. זה לא ככה, אבל אני תמיד, אנשים שמדברים, אני אומרת להם, כאילו קצת קשה אבל מצחיק, אבל אני גם אומרת שאני לא מרגישה שיש לי את הזכות לבחור איפה לחיות. נגיד, יש לי בן דוד שחי בלוס אנג'לס, אני אומרת, בואנה, איזה אמיץ,
איך הוא עושה את זה? עכשיו שמתחילה שיחה לגבי חו"ל, את יודעת בארץ זה כל, רק עכשיו זה תמיד, אני אומרת טיול וזה סבבה, ההורים שלי קראו את אותך בשביל לעלות לפה, אני אעזוב, אין מצב, זו לא אופציה. דור שלישי אומרת, אני חושבת שיש משהו בתפיסת העולם. תפיסת העולם שלי שהכל זמני, הכל יכול להתערער, ותמיד צריך להיות עם רגליים על קרקע. מה זה רגליים על קרקע? כל הזמן לשים לב מה קורה סביבך, כל הזמן להיות ער למציאות, ובתוך עולם כאוטי, מה שחשוב זה הקשרים האלה. זו התפיסה שלי בחיים, שהעוגן שלי זה המשפחה שלי הגרעינית. שזה גם המנטרה שאני אומרת לי בלב, שלא משנה מה קורה, אנחנו ביחד. הרי זה שראיתי, הרי זה מאוד שועתי, כי סבתא שלי, אגב, לא הייתה חייבת לצאת. הם היו במקום שהם יכלו, אבא שלה היה מאוד בכיר, איפה שהם גרו, והם לא היו חייבים לצאת למחנות הריכוז. והם יצאו בכלל בגלל אח של אמא שלי. זאת אומרת, יש סיפור כזה שאתה לא משאיר את המשפחה מאחור, ומשפחה זה הדבר הכי חשוב. המראיינת שואלת, ואת חושבת שזה משהו שהושפע מהשואה באיזשהו אופן? לגמרי, יש משהו באיך שסבתא שלי גידלה אותנו, כמו שאמרתי לך קודם, שהעולם הוא כאוטי, ובתוך זה אתה צריך לדעת להסתדר. אין דרך אחרת, חייב להסתדר. באיזו מידה ככה מרגישה, עכשיו ככה דור שלישי לשואה בכותרת הזאת, אני חושבת שהייתה לי שיחה על זה עם בעלי, והוא כאילו לא הבין על מה אני מדברת, ואני מאוד מרגישה את זה. אין יום שאני חושבת שאני לא מרגישה את זה. באמת, בדברים הכי קטנים. סבתא שלי הייתה אדם שבגלל שהיא הייתה ילדה עם כל כך הרבה מחסור, אז היא הייתה מחושבת ברמה של הגפרור. כאילו אם היא הייתה מדליקה את הגז, היא הייתה שומרת את הגפרור כדי להדליק עוד פעם. אז אני לא כזאת, אני דווקא הפוך על הפוך, אני לא כזאת. כי אני מודעת את זה, אני כאילו גדלתי במקום כזה, אבל אני לא מסוגלת להיות כזאת. אני הרבה יותר ביד רחבה כזאת, לא בסדר לזרוק, הייתה שומרת אוכל, והיא הייתה יכולה לאכול את אותו אוכל כל השבוע, אני לא מסוגלת. אז אני הרבה יותר משחררת דברים. לא יודעת אם עניתי לך, אבל לי הייתה אגרנית, אני הייתי מאוד משוחררת על דברים. אז אני אנסה לסכם. אז המחקרים בעבר, כמו שאמרתי לכם, התמקדו בעיקר בפגיעות. עכשיו, טראומטיזציה יכולה לפגוע ביכולת שלנו להיות הורים טובים. הרבה פעמים אנשים שחוו טראומות הם מפוחדים או מפחידים כלפי ילדיהם, גם בגילאים צעירים וגם בגילאים מאוחרים יותר. לעתים אפילו מפגינים עמדה עוינת או מתקשים להתייחס אליו, כי אחרי שאני עברתי את כל הצרות, מה אתה מתבכיין על זה שכרגע החבר שלך לא הרים אליך טלפון? הגישות האלה שהתמקדו בפגיעות מאוד מחמיצות את מה שמתפתח אצל אנשים שחיים בסביבות כאלה לוחצות. ויש על זה עכשיו הרבה מאוד מחקר. הזכרתי קודם את הכישרונות החבויים. זאת אומרת, הרבה פעמים מצבים לא נורמליים מצמיחים יכולות לא נורמליות. זאת אומרת, אתה מנסה להתאים את עצמך לסביבה הקשה שבה אתה נמצא. אז החטופים בשבי גילו שהם יכולים לדעת אם זה נמצא פה זה אחרת, או העיניים של מישהו כזה הם יותר חומלות או אחרות. אנשים בעקבות הגדילה בתנאי המצוקה הזה פיתחו כישורים ייחודיים. אגב, לפעמים מתפתחים גם דברים לא כל כך חיוביים, אבל בעקבות החשיפה ללחץ הזה, שוב, הדברים האלה יכולים למנף אותם באמת למטרות חיוביות, ובסופו של דבר אנשים יותר קשובים, יותר זוכרים דברים, יודעים להשתמש בכל מיני דרכים כדי להסתדר. ומה שאני מנסה לומר, כמו שאמר כבר ניטשה, מה שלא הורג אותי מחשל אותי, הרבה מעבר לזה דברים נוספים. אז שורדי השואה והסיפורים חושפים בבירור שבאמת הרבה פעמים לא רק שאתה, אוקיי, יש פגיעות, אבל הפגיעות הזאת גם הצמיחה צמיחה פוסט-טראומטית, גם פיתחה יכולות, שוב במובן הזה ניצולי השואה וגם צאצאיהם מתפקדים הרבה יותר טוב בהרבה פעמים מאוכלוסיות אחרות. אנחנו יודעים את הדבר הזה גם אצל אפרו-אמריקאים, לפעמים כתוצאה מהתנסות מאוד קשה, אתה נורא רוצה להוכיח את עצמך ואתה נורא רוצה לשלוט בכל, אז באמת אנשים כאלה השקיעו פיזית ורצו לשלוט בכל הדברים, לפעמים אתה משלם על זה
מחיר גופני. בכל אופן אנחנו רואים את הרצון לשליטה, את הרצון להתמודדות, את היכולת מהמקומות האלה של השבר והאובדן לבנות משהו חיובי, אנחנו רואים היטב בסיפורים הללו. עכשיו, מהטמה גנדי אמר שהשדים היחידים בעולם הם השדים שבליבנו, שם צריך להתחולל הקרב, ומה שאנחנו יודעים שבאמת אנשים שאיבדו את הטראומה, שהשלימו עם הטראומה, שיש להם רגש חיובי, שיש להם אופטימיות, שיש להם חמימיות, מתפקדים טוב, וכמובן גם צאצאיהם מתפקדים טוב, זה תורם להתמודדות הטובה, להשלים משימות חיים מרכזיות, להשלים לימודים, להקים משפחה, אנחנו ממילא התמקדנו באנשים שהקימו משפחה, טיפול אם אתה מרגיש שאתה צריך טיפול, כל אלה מאוד מאוד עוזרים לך, ושוב, הצאצאים הרבה פעמים החוסן שלהם, הרבה מהם עוסקים בטיפול, חלק עוסקים ביצירה אומנותית, יש דרכים מאוד אחרות, בקרב אנשים שהצליחו לאבד את ההתנסויות הקשות, אנחנו רואים באמת שהם פיתחו להם סיפור מאוד ברור, מובן, ראות, קוהרנטי של מה שקרה, וגם הרבה פעמים חשוב להם להעביר את הסיפור הזה לדורות הבאים. ואני אסיים בשיר של, אני לא ציינתי אותה, קרן, ועכשיו אני גם לא זוכרת את שם המשפחה שלה, היא נדמה לי דוקטור לסיפור באוניברסיטת תל אביב, אני ממש מתנצלת, תכף אני אזכר בשם. בכל אופן, היא מדברת על ירושה, ההוכחה שחיית חיים שלמים היא שילדיך סולחים לך לא מפני שמגיעה לך מחילה, אלא משום שלימדת אותם לסלוח. אז אני יכולה להגיד לכם שאני למדתי מהמחקר והסיפורים שלכם המון, ואני בטח תלמד המון, ואני באמת מודה לכם על ההקשבה, על זה שקלטתם את הרגשות, את המחשבות. אני רוצה, היו פה הרבה אנשים שהשתתפו במחקר יודעים, היו פה הרבה עוזרי מחקר, חלק באו ואחרי פחות או יותר שבועיים שלושה הבינו שזה גדול עליהם, אבל חלק התמידו תקופה ארוכה ועשו עבודה מופלאה, אז הרבה תודה גם להם, וכמובן תודה לחוקרים השותפים, והכי באמת מכל הלב הרבה תודה לכל משתתפי המחקר. ועכשיו אני בשמחה, אנחנו פותחים לקצת שאלות, ואת כל היתר מקסימום נעשה מפגש זום נוסף. בוא. עכשיו קודם כל אני כבר אגיד כשאנחנו נתפזר, אני מזמינה את כולכם לקחת לכם צידה לדרך, שלא יחסר ושאנחנו לא נשאר עם הרבה, ואנחנו, אם תהיינה שאלות או אם יורד לכם מהסימון לאט ואתם רוצים לחשוב, אם יהיה רצון אנחנו נקיים איזה מפגש זום של שלושתנו, ואנחנו נעשה כל מה שרצית לשאול ולא הצלחת לשאול במפגש הזה, אבל אם יש עכשיו מי שרוצה, יש כמה שאלות? אוקיי. אז יש... רגע, אנחנו ניתן אבל קדימות לזה, אוקיי. רציתי קצת יותר לשאול מה ההבדל של פוסט טראומה וטראומה מורכבת. אני לא מתחום הזה ולא הבנתי. יובל. ההנחה היא שהסימפטומים הקלאסיים, הסימפטומים של הקומפלקס טראומה הם בדרך כלל איזושהי טראומה שקורית בילדות ויותר מתמשכת והיא חוזרת על עצמה, ואז היא הופכת לחלק מהאישיות של האדם. היום הקריטריונים שישנם לא מתייחסים, הם אומרים שזה יכול לקרות גם בגיל מבוגר ושזה יכול להיות גם אירוע חד פעמי, אבל היסטורית שהסבירו את זה, זה היה הרעיון, שזה טראומה שהיא מורכבת, שבדרך כלל חווה איזשהם חוויות של חוסר אונים, כמו בשבי, כמו במצבים של התנסות שואה, כמו בהתנסות שואה, כמו אנשים שעברו התעללות מינית, אז יש איזושהי חוויה שהיא חוזרת, והאדם גדל עם החוויה הטראומטית הזאת, והיא מעצבת את האישיות שלו. היא מקשה עליו בביסות הרגשי, בערך העצמי, בקשרים הבין אישיים שלו, וזה בנוסף לסימפטומים הטראומטיים שהם מדברים באמת על
קבוצות אחרות של סימפטומים, שזה בעיקר חשיבה חודרנית של האירועים שקרו, הימנעות מהדברים והתעוררות יתר. זה בנוסף לדברים האלה. זה ההבדל בגדול, אני לא יודע אם זה מזל. אני רוצה לדעת מה, אני מדברת גם עוד פעם על הנושא של הצמיחה, דווקא הצמיחה. לחזור על מה? הרעיון של צמיחה פוסט-טראומטית, אחד הדברים, זה נושא מאוד מורכב, הנושא של צמיחה פוסט-טראומטית, שאחד הדברים שאנחנו חושבים תמיד שאומרים, אוקיי, למישהו הזה היה צמיחה פוסט-טראומטית, אז נגמרה לו הטראומה, ועכשיו הוא מתחיל לצמוח, אבל זה לא מה שאנחנו מוצאים. אנחנו רואים שיש קשר די חזק בין מידת הטראומה לבין צמיחה פוסט-טראומטית. כלומר, ככל שהאדם הוא יותר טראומטי, ככה גם יש יותר צמיחה, יש איזושהי מערכות יחסים שהולכות באותו כיוון. ואחד הדברים שרואים היום זה שעד מידה מסוימת, אנשים יכולים לפתח את הצמיחה הטראומטית שלהם במקביל לחוויות הטראומטיות שלהם. כלומר, אדם יכול להיות גם פוסט-טראומטי וגם לצמוח. אני אולי אנסה להדגים את זה באיזשהו רעיון שאולי יסביר את זה יותר. למשל, אמא שאיבדה את הילד שלה. היא יכולה מאוד להתאבד ולהיות מאוד טראומטית ולזכור מאוד חזק ולחלום כל לילה על הילד שלה, אבל במקביל מתוך העיסוק הזה שלה בילד שלה שנהרג, היא יכולה להתחיל לעשות ערבים לזכרו וליצור קשר עם המשפחה עם החברים שלו ולעשות ערבים לזכרו. אז היא גם מתעסקת הרבה בטראומה דרך זה, היא גם נשארת עם הסימפטומים הטראומטיים, אבל גם היא גדלה וצומחת. היא יכולה ללמוד בעקבות זה משהו כדי לעזור לאחרים, היא יכולה לעשות כל מיני דברים של צמיחה, אבל זה לא מפחית בצורה משמעותית את מידת הטראומה. והיום יש הרבה מאוד דיון על מה המשמעות של המושג הזה של צמיחה פוסט-טראומטית. אז אני מקווה שזה קצת עונה. אני גם רוצה לשאול משהו. אתה תיארת את הקבוצות של הטראומה ושל הטראומה מורכבת, אבל אני יכולה לחשוב שאולי חלק מניצולי שואה דווקא לא מציגים בכלל סימפטומים, הם אלה שאיכשהו סגרו קצת את כל הנושא של הרגש בתוכן, ואז יכולות להיות איזה השפעות מאוד גדולות על הדור השני והשלישי. כן, בהחלט. אנחנו מניחים שהם רק ברמה יותר נמוכה. כלומר, גם החלוקה הזאת לאנשים שסובלים מפוסט-טראומה ומקומפלקס טראומה, היא טראומה מורכבת, זה לא אומר שהם שונים לחלוטין בכל הדברים. כלומר, אנחנו לוקחים בדרך כלל איזשהו נקודת חתך של הסימפטומים שאומרים מרמה כזאת זה נחשב פוסט-טראומה, מרמה כזאת, אבל גם בקבוצת היעדר טראומה שלנו זה אנשים עם סימפטומים טראומטיים, היה לחלקם אפילו לא מעט, אבל זה לא הגיע לרמה הקלינית. ולכן גם אצלנו יש העברה, אבל ההנחה הייתה שיהיה פחות, וברוב המקרים ראינו את זה. לא בכל הדברים, וזה חלק מהעניין, אולי זה חלק מהסבר. אנחנו בכל מקרה גם לקחנו מדדים פיזיולוגיים, חלק עוד לא ניתחנו, למשל מאוד יכול להיות שבן אדם על פניו ולא מדבר, הוא יותר נראה כאילו שהדברים כאילו יותר שמורים, אבל נאמר הוא ישן פחות טוב בלילה, או אנחנו נראה, אז שוב לא כולם, לא אספנו, התקציב מחקר לא היה כזה ענק שיכולנו לאסוף מכולם לקחנו אקטיגרפים ובדקנו לאורך שבוע את השינה, אבל חלק עשו את זה ואנחנו ננתח את זה, אז אנחנו גם אולי תהיה לנו תובנות. זאת אומרת, ברור לגמרי גם עם מחקרים קודמים שזה לא טוב להיות כל הזמן בתוך זה, וזה גם לא טוב להדחיק ולא היו דברים מעולם, אבל יהיה לנו בגלל המדדים פיזיולוגיים, יהיה לנו גם אפשרות ללמוד על זה. שאלה אחת מהצ'אט. כן. אז שואלים פה, האם במחקר התייחסתם לשונות או דמיון בין אחים מאותו דור? לא, זה נורא פשוט, כי לקחנו רק אחד מכל דור, הפשוט, שוב, אם משרד המדע היה נותן לנו, אולי הוא רוצה תקציב יותר גדול, היינו יכולים, לא יכולנו לעשות מאחר ואנחנו על 3 דורות, אז אנחנו יודעים רק על אחד, ושוב, זה
גם לא בכל משפחה כל הדור השני או כל הדור השלישי רצה, זה מי שההורה פנה אליו והסכים, שזה ברור מראש ששוב שיכול להיות שגם יש בזה הטיה, אבל יש באמת, זה אנחנו יודעים לאו דווקא מהמחקר הזה, שלא כל, גם לא כל מי שגדל בשואה, אפילו אחים שגדלו בשואה, הגיבו אותו דבר, לא כל דור שני, גם אם גדלו באותו בית, כל אחד ספג את אותו דבר, אז, אבל לא עסקנו. שאלות פה, יש עוד שאלה, האם נבדקה השפעה או הבדלים בהשפעה בין ניצולי שואה שדיברו על השואה לעומת אלה ששתקו? זה כן, אבל זה פה כרגע לא הוצג. אתה זוכר שאתה נמצא, אני לא זוכר. אולי כדאי דווקא שאתה תספר על המחקר שלך בנושא הזה. זה לא קשור למחקר הזה, אבל אני חושב שזה נותן קצת התייחסות לעניין ולרעיון. טוב, ותוצאות ממחקר אחר שעשינו, לא מהמחקר הספציפי פה, שאנחנו כן שאלנו, ביקשנו מדור שני להגיד עד כמה הם זוכרים שההורים דיברו על השואה, לעומת עד כמה הם זוכרים שההורים שתקו ולא דיברו. ובאמת במחקר הזה מצאנו שהיו אנשים שהגיעו ממשפחות שדיברו יותר. המשפחות האלה גם היו משפחות שהדור השני אמרו שההורים לפעמים הציפו אותם בסיפורים, הציפו אותם בפרטים. הסיפורים האלה גם לפעמים עלו בתקופות התפתחותיות שהן לא היו מותאמות לחלוטין, למשל הילד היה מאוד קטן, אבל שמע סיפורים מאוד מאוד קשים. מהצד השני, משפחות שכמובן הייתה שתיקה, היה למעשה מחסום על הנושא, והנושא הזה לא עלה, ובדקנו באותו מחקר ספציפי מה קרה לדור השני מהמשפחות השונות, גם מבחינת ההזדקנות שלהם, גם מבחינת טראומטיזציה משנית, עד כמה הם חושבים על השואה, עד כמה הם חולמים על השואה וכדומה. ובאותו מחקר מצאנו שהדור השני מהמשפחות שדיברו הרבה היו יותר פגיעים. אבל שוב, אלה היו משפחות שהדיבור היה מאוד מאוד מציף, מאוד מאוד מפורט, מאוד גרפי, ולא היה דיבור קוהרנטי של איזשהו נרטיב ברור, עם התחלה, אמצע וסוף. זה היה משהו שמאוד מאוד הציף את הילדים האלה, וההשפעות של האופן שבו השואה דוברה או לא דוברה, היה רלוונטי גם לבריאות הנפשית של הדור השני, שבאותו מחקר ספציפי הם היו אנשים כבר באמצע החיים, כבר אחרי אמצע החיים. שאלו פה עליך, האם הגיל האפיגנטי נבדק גם על אוכלוסייה ביקורת, שלא שניצלו? כן, אז באנשים שהם לא ניצולי שואה, אם בדקנו גיל אפיגנטי, אז כן, זה לא היה חלק מהמחקר של משרד המדע, אבל מחקר אחר שאנחנו עשינו, אז שם כן יש לנו קבוצת השוואה, אנשים שלא עברו את השואה. למעשה היו שם 3 קבוצות, אנשים שלא עברו את השואה, אבל הם ממוצא אירופאי, אנשים שעברו את השואה ורמת החשיפה לשואה הייתה נמוכה, יחסית, עד כמה שאפשר להגיד רמת חשיפה נמוכה, ואנשים שעברו את השואה ורמת החשיפה הייתה מאוד מאוד גבוהה, כלומר הם דיווחו שהם היו במחנות עבודה, מחנות ריכוז, גטאות, ההורים מתו או נרצחו בזמן השואה, הם נחשפו לרעב. אלה היו ברמת חשיפה גבוהה. והקבוצה שכמובן הייתה עם הגיל האפיגנטי הפחות טוב, היו הניצולים שנחשפו לחשיפה הגבוהה. הניצולים שנחשפו בחשיפה הנמוכה יותר, היו דומים לחלוטין מבחינה אפיגנטית לאנשים שלא עברו את השואה. זאת אומרת, יכול להיות שזו קבוצה שבעקבות החשיפה הפחות עוצמתית, אולי הצליחו לאבד בצורה יותר מוצלחת את הטראומה, ושם אנחנו רואים למעשה שאין הבדל. וכשאנחנו רואים שאין הבדל בין אנשים שלא עברו את השואה ואנשים שעברו את השואה, זה לא רק שאין הבדל. זה אומר שאנשים שעברו את השואה, שהיא אירוע מאוד מאוד קשה ואקוטי, מראים את אותה רמת תפקוד כמו אנשים שלא עברו את השואה, ולמעשה מעיד על העוצמות שלהם, על החוזק שלהם. זה לא רק להגיד אין הבדל, הם אותו דבר, אלא הם אותו דבר כי יש בהם עוצמה מאוד מאוד משמעותית, שהביאה אותם לאותו לבל כמו אנשים שלא עברו את השואה.
את רוצה לסכם? לא, אז אפילו הספקנו לענות על כל השאלות. אז באמת אנחנו ממש מודים לכל אלה שכאן וכל אלה שבבית. חבל שאנחנו לא יכולים לשלוח לכם את הסנדוויצ'ים ואת העוגות הטובות מכאן, אבל אני מעריכה שאנחנו ננתח את הנתונים ויהיה לנו עוד מידע. אנחנו גם נשמח בוודאי משתתפי המחקר לחלוק, ואולי אנחנו גם נעשה גם עוד יום עיון. אני מקווה שלצערי יש לנו עדיין הרבה מאוד מה ללמוד מהשואה, גם למה שקורה בימינו אנו, וזה החדשות הרעות. החדשות הטובות זה, אני באמת חושבת שאנחנו הרבה, חלקנו לפחות, מאוד חסונים למרות כל מה שחווינו. אני מאוד מאוד מודה לכם ומאחלת לכם המשך שבוע טוב וימים רגועים לכולנו. ותיקחו באמת סנדוויץ' פתיחה חוקה, באמת עליהם תכיר כמו במלון, כן? לחדר. כן, מצלמה אני חייבת את זה. אוקיי, מה תצילה? תודה רבה. תודה רבה, כמו שמדהים. כן, לא, אלונה בטח הצטרפה אני לא יודעת, אין לי מושג, אין לכם בעיה למצוא אנשים במחקר. זה לא, תראה, בגלל הקורונה והכל זה היה הרבה יותר מורכב. עמית ויובל, אתם צריכים לסגור את כל יום. מה? איך סוגרים? תכף, בוא נראה, אני צריכה לסגור את הזום פשוט. צריכים לצאת מהזום שלי. לא, אבל עם ההקלטה. גם לסגור את ההקלטה ולהגיד, אני רק תסתכלי איפה זה שומר לי את זה. איך אני יודעת? בוא נראה. זה כנראה, זה בענן, אני רק לא יודעת, זה כנראה בחשבון שלי בענן.